ערב טוב לכולם, שמח להיות כאן בנס ציונה הערב איתכם. אנחנו כידוע מתקרבים לחודש אלול, קצת יותר משבוע, ונכנסים ל-40 יום של סליחות, כפרת עוונות. כידוע לכם, התחלנו לפני שבועיים את ספר דברים, שזה הנאום האחרון של משה רבנו בחייו. משה רבנו חי 120 שנה, והחודש האחרון של חייו הוא הקדיש לדרשות מוסר רציניות מאוד. כל ספר דברים ביחד הוא חודש ימים. רק לתת לכם קצת השוואה, ספר בראשית זה 2200 שנה, תקופה של 2200 שנה. ספר דברים, גם ספר ויקרא, רק חודש. תודה. לא, מאחורה, אני צריך להיות מאחורה. מאחורה, כן. חודש ימים. אמרתי לאחד הרבנים בניו יורק, אמרתי לו, אתה יודע, אם משה רבנו היה היום בא בדור שלנו והיה נותן את הדרשות האלה שהוא נתן בספר דברים, כל הפרשות האלה ואת חנן, עקב, הוא היה מעורר מאומות גדולות מאוד פה בעולם היהודי. היו מפגינים נגדו הרבה, עשרות אלפים היו באים, צועקים, בוז, הפגנות. לא היו מקבלים, מי יכול לקבל כזה מוסר? משה רבנו, הגדול שבנביאים, זה לא... לא היו נותנים לו להגיד את הדברים שהוא אמר. מזל שלנו שפעם עוד אפשר היה להגיד מוסר. היום כל אדם שאומר מוסר, במקום שהציבור ינשק לו את היד, מה הציבור עושה? מסמן אותו כמטרד. למה? אחד הסימנים לפני שהמשיח יבוא, ככה כתוב בגמרא במפורש, אחד הסימנים לפני ביאת משיח, זה שאי אפשר יהיה לומר יותר מוסר. ולמה? למה? למשל, אדם הולך לרופא, והרופא אומר לו, אדוני, אנחנו מאוד מצטערים, יש לך גידול. לא עלינו, זה היום מגפה. כל יום שעובר ולא, אדם לא קיבל גידול, צריך להגיד ברכת הגומל היום. לאור מה שהולך היום. לא יאומן, נערים צעירים, אנשים בשנות ה-20 כבר מקבלים את זה. אף אחד לא יודע גם למה. כולם מנחשים, פלאפונים, קווי מתח, האוכל, משבטים את הזרעים, כל מיני השערות. מציאות, הקדוש ברוך הוא מעלים מאיתנו, למה יש את הגזרה הנוראית הזאת שהפכה למקור מספר אחד של מוות בעולם היהודי ובעולם בכלל. הרבה יותר כבר מהתקפי לב ושאר בעיות. אז באמת, השאלה היא למה אי אפשר יותר לומר מוסר? הרי אם אדם בא לרופא, והרופא אומר לו, אדוני, אני מאוד מצטער, עשינו בצילומים, בדקנו והתגלה אצלך גידול, ואתה חייב מיד מיד להתחיל בסדרה של טיפולים, ואולי אפילו ניתוח, כי אם לא, כבר תאחר את הרכבת. אז עם כל הצער והכאב, האדם בהלם, והוא בוכה, והוא מיואש, ואני יודע, הוא בדיכאון, סופו של דבר, אחרי שהוא מתחיל בסדרת טיפולים וניצל, הוא אוהב את הרופא או שונא את הרופא? אוהב את הרופא, נכון? אם הוא נורמלי. אבל למה בדור שלנו, שהרבנים שמדברים חזק, שהם הרופאים של הנשמות, יש להם כל כך הרבה אויבים? איך זה ייתכן? להפך, היו צריכים להיות במדרגות של משה רבנו לעומת הדור הזה. אלא יש כללה על העם בדור הזה. כללה. איפה הכללה הזאת כתובה? גמרא מפורשת. לפני שהמשיח יבוא,
יהיו כמה דברים בעם ישראל שיקרו. מה? החוצפה תסגה. החוצפה תסגה. כל אדם כמעט יהיה מפוצץ בחוצפה. מה זה חוצפה? מה פירוש המילה חוצפה? שאדם מגדירים אותו כחצוף, אז פנים, חצוף. אז פנים. או שכתוב באותה גמרא, כתוב, פני הדור כפני הכלב. אין תוכחה, בת קמה בחמתה, בן קו באביב, אין בושה, בן לא התבייש מאביב. בן עושה עבירות ליד אבא ואמא שלו, הם יושבים בסלון, והוא מעבר לקיר, ועושה עבירות שלפני 30 שנה, אדם שהיה עושה את זה, הוא לא יכול להראות את פניו יותר לשארית חייו. רואים גם, דרך אגב, אנחנו חיים, בקרבנו חיים 2 מיליון ערבים. ולא צריך לספר לכם את מסכת האיסורים שעברנו איתם במאה השנה האחרונות. כן, אתם כבר מעודכנים אפילו יותר טוב ממני מה הולך פה. אבל אצל הערבים למשל, יש דברים שאנחנו עושים והם לא יעיזו לעולם לעשות. אחמד לא יביא בחורה לאבא שלו בכפר ויכנס איתה לחדר בזמן שהוא יושב בסלון עם האמא וכל כל הנשים והבנות שם. זה בושה בשבילו. הוא התבייש מזה. אני פעם נסעתי דרשה בניו ג'רזי, זה מקום שנקרא פרלון. והיו שם, ישבו שם שבעה, לא עלינו. ישבו שם שבעה. קראו לי ברגע האחרון, אמרו לי, אתה פנוי ביום הזה לבוא, יש פה המון אנשים, זה 150 ישראלים, כולם חילונים. וזה הזדמנות עכשיו, כולם באו לנחם אבלים, איפה תמצא את החילונים האלה? מדבר איתכם עוד לפני שהיה פייסבוק. לא היה יוטיוב אז, אנחנו מדברים קרוב ל-18 שנה, 17 שנה. אז אמרתי, אוקיי, זה, איך אומרים, דוחה הכל. אני מגיע, באתי לשם, באמת היה בית מפוצץ, וילה גדולה, מפוצצת באנשים. אז התחלתי לדבר, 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 והיה שם איזה אחד, היה איזה ישראלי אחד עם קוקו, ככה, שער כזה, היה בערך בסביבות, בשנות ה-40 המאוחרות, והיה יושב ככה נגיד 3 מטר ממני בצד שמאל, והיה ככה לוחש לי בתוך כדי הדרשה. היה אומר, תחליף נושא, תחליף נושא, תחליף נושא. על מה אני דיברתי? דיברתי על ההבדל בין התורה של עם ישראל לבלוף של כל שאר העמים. איך הם הולכים אחרי ההבל ואחרי הספרים האלה שאנשים המציאו ומלאים בטעויות. ואנחנו לעומתם קיבלנו תורת אמת מבורא עולם. וזה כל רגע, תחליף נושא, תחליף נושא. עכשיו הוא עוד יותר מחמם אותי. תחליף נושא, אני אראה לך מה זה תחליף נושא. עוד יותר אני מגביר. אני רואה הוא מסכן, הוא התפתל בכיסא וזה. פתאום, זה שלידו קם. עכשיו פתאום הבנתי למה הוא אומר לי תחליף נושא. זה שלידו היה איזה בריון כזה גבוה, רחב, קם ככה, הוריד את הכיפה, אין להם את הכיפות מהנייר האלה, הוריד את הכיפה, שם את זה ככה על הכיסא, אומר, אני הולך, מסתכל ככה, תתביישו לכם, אומר להם, אתם היהודים, תתביישו לכם, יש לכם כזאת תורה ואתם ככה מתנהגים? אם אני אשאר כאן עוד 10 דקות, אני כבר יהיה חייב להתגייר. אז פתאום הבנתי, בתוך שניות, למה הישראלי הזה כל הזמן היה אומר לי, תחליף נושא, היה יושב ליד אוגוי. דרוזי. אז הוא אומר לו, זה עם הקוקו, אז אם אתה כזה גבר, אז תישאר ותתגייר. אז הוא אומר לו, אם אני אתגייר, יהרגו אותי בכפר, אני לא אוכל יותר להסתכל על אבא שלי, להיכנס שמה. עדיף שאני עכשיו אברח. ופתאום הוא אומר לו, תגיד לרב איפה אתה הולך אחרי השיעור. הדרוזי, איזה חילול השם. הוא קם והלך. לא כועס. אמר, אני אוטוטו נשאר, אמר, אני לא אוכל להישאר בדת שלי. כבר התחיל להבין. אז כתוב שבדור הזה, לפני שהמשיח יבוא, החוצפה תסגה, מלשון פסגה. סי, לא היה בהיסטוריה כזו חוצפה. עכשיו, חוצפה זה דבר מורכב, זה מורכב מכמה דברים. בואו ניתן דוגמאות לאדם חוצפן, חצוף. אדם חצוף,
הוא מדבר בעזות כנגד אנשים ללא שום בושה. בלי לעשות חשבון מהם ההשלכות. פוגע בהם, מעליב אותם, מעליל עליהם, מגדף אותם, משפיל אותם. זה נקרא אז פנים. כתוב, אז פנים לגיהנום. לא סתם כתוב את זה. זה דוגמה אחת של אדם חצוף. דבר נוסף, החצופים הם כל הזמן חיים בהרגשה שחייבים להם. כולם כאן בעולם כדי לשרת אותי. וממילא, כיוון שהם כל כך משוכנעים שכולם כאן משרתים שלי בעולם הזה, כל מי שלא ירקוד לפי הניגון שלהם, ממילא הוא סורר, הוא כבר מסמן אותו כמטרד, כאויב. ולפעמים זה מגיע ממש לידי שנאה ולידי ממש פעולות עוינות. רואים את זה בעבודה, איזה אחד קיבל תפקיד מנג'ר. מיד, איך אומרים? כוחי ועוצם ידי. וישמן ישורון ויבעת, שמן תעבית כסיתה, ואיתו שלא, ככה כתוב, איך שאתה משמין, ככה הכוונה, מדשן את עצמך במנעמי התפקיד, בארץ יש לזה משפט, שזה גם כן במתנך, עבד כי ימלוך, עבד כי ימלוך, אדם היה פשוט, פתאום קיבל קידום, איך שקיבל קידום, שכח את החברים, שכח את אלה שהיה אוכל איתם בדיכאון, פתאום נהיה מפקד, מהרגע הזה, כולם חייבים להשתחוות לו, ראינו דוגמה מאמן, המגילה נותנת לנו תיאור מפורט על אמן, שהוא היה האיש הכי עשיר בעולם, וכולם השתחוו לו ב-127 מדינות. היה לו כבר יותר כבוד מהחשברוש. הוא היה נותן לחשברוש כסף. אומר לו, אני אשקול לך ככה כיכרות. אמן הוא היה רודף כבוד גדול, כל מקום שהלך, כולם משתחווים לו. עד שנתפס באחד שלא מוכן להשתחוות. מרדכי היהודי, עצם בגרון. עצם אחד בגרון יש לו. אבל מיליונים משתחווים לך, מה, לא נמאס לך? איזה בושה זאת, אדם הולך ומשתחווים לו וכולם באים לנשק לו את היד. יום, יומיים, אולי קצת הגאווה שלו מתרוממת. אחרי שבוע, שבועיים, זה הרי בושה גדולה באמת. ואדם נורמלי. זה בושה, מה? כל מקום שהולך, שתחווים לו, מכבדים אותו, זה לא נעים, מה? בוא, שף כאן, בכלל יש בתי כנסת באמריקה של כל מיני קהילות, ויש להם גינוני כבוד שפה בארץ לא מכירים. גינוני כבוד, מה הכוונה? זאת אומרת, אם לא תאפשר להם לכבד אותך, הם מאוד נפגעים. פה למשל, בא בן אדם רוצה לתת לך כבוד, לא, לא, בסדר, אני, טוב לי איפה שאני יושב, תודה רבה, מחילת, תהיה בריא, תודה רבה, שלום. שם אין כזה דבר, הוא לא יעזוב אותך. אתה פוגע בנו, אתה מעליב אותנו, אתה חייב לבוא לשבת שם, זה לא נעים. אתה כבר אומר, לא רוצה לבוא למקום, אז כבר לא נעים, כל פעם אותו סיפור. תן לשבת בפינה, להתפלל, ללכת, נגמר. לא, אצלם הרצון. למשל, כשאני נוסע לאיזה קהילה מסוימת, יש שם איזה אחד שתמיד בא לקבל את פניי בשדה תעופה. עכשיו אני, יש לי מזוודה עם גלגלים, לא צריך להתאמץ. מושכים אותה ככה עם הגלגלים. הוא מתעקש להרים אותה. עכשיו היא מלאה ב-2000 דיסקים. כבדי. זה כובד כובד. אני אומר לו, מיכאל, עזוב. Leave it, אני אומר לו. We have wheels, תירגע, יש גלגלים. לא, מה זה? כבוד התורה. אני אומר לו, בסדר, כבוד התורה בדברים אחרים. לא צריך עכשיו להזיע פה בחום הזה של אריזונה, 40 מעלות שם במדבר. בסדר, תסחוב את זה על הגב. לא, מתעקש להרים את זה. הולכים, זה גדול. הולכים ועולים במעלית ויורדים לחניון, ובתוך החניון עוד הולכים עד לאוטו. דברים מוזרים. רוצה לכבד את התורה, כבוד התורה. טוב, בסדר. אז הגמרא התחילה להסביר שבדור הזה תהיה חוצפה ברמה שעוד לא נראתה כמותה. אבל הרבה לא יודעים דבר אחד. או שהרבה לא שמים לב לדבר אחד. יש דבר אחד שצריך לשים אליו לב. מה הוא? בזמן שהחכמים כתבו את זה, אף אחד בחלום הכי שחור והכי מדומיין לא יכול היה לחלום שדבר כזה יום אחד יכול להיות בעולם. צריכים להבין באיזה דור זה היה. אנשים לבשו גלימות, נשים היו מקוסות מכף רגל ועד ראש, אפילו הגויות. אבא היה הולך, כולם היו עומדים. חכם היה הולך,
כולם היו עומדים, לא היה כזה דבר מה שיש היום, כללות, אינטרנט, תעמולות, רשע כזה, אכזריות, לא היה דברים האלה, לא היו בעולם. לא היה מציאות שגבר ידבר עם אישה ברחוב בכלל, אפילו אצל הגויים. אין, אף אחד לא התחתן מזה שהכירו בבר או בחוף הים. אנשים הכירו תמיד דרך איזה שליח, איזה דרך משפחה, וזה, הכל היה בצורה אחרת. לא צריך ללכת 2000 שנה, ככה היה לפני 70-80 שנה. יש בדיחה עצובה שאומרים, אבותינו הכירו את נשותיהם בבאר ואנחנו בבר. זה כל ההבדל, אותם אותיות, רק הניקוד קצת השתנה. המבין יבין. בגלל זה הניסויים של אבותינו היו נראים ככה, והניסויים של הדור הזה לא כל כך נראים ככה. זה כל ההבדל. הכל הולך לפי הבסיס, לפי ההתחלה. ההתחלה היא בריאה וקדושה וטהורה וצנועה. ההמשך הולך בהתאם. ההתחלה רקובה, היסודות של הבניין לא חזקים, לא ישרים, לא עומדים נכון. כל מה שתשים על זה יתמוטט בסוף, זה רק עניין של הזמן, זה ידוע, זה דברים ידועים. אז בכל אופן, מה השורש של החוצפה? מי יכול להגיד? מאיפה בא לאדם כזו חוצפה? ולא רק זה, שאלה שנייה, יש כאן שתי שאלות. שאלה אחת, מה השורש של החוצפה? ומאיפה השורש? כי הרי כדי לטפל בבעיה חייבים לרדת לשורש הדברים. אי אפשר לטפל בבעיה באופן שטחי. בארץ, ואני גדלתי פה למרות הכל, למרות שאני כבר 27 שנים לא חי פה, אבל בכל זאת, אני מכיר את המנטליות, בארץ יש מין כזה סוג כזה של נורמה שזה נקרא חפיף, בדיל ויעבור. 80% גם טוב, לא חייב להיות מושלם. לא גמרת את העבודה, אדוני, תראה, החוט יוצא שם, אז זה עקום, חסר פה איזה בלוק אחד. אל תדאג, נבוא שבוע הבא נסדר. הכל חפיף, שבוע הבא, המשיח כבר בא פעמיים מאז, ועוד הוא לא סידר. בדיל ויעבור, הכל חפיף. מין סוג כזה שמנטה, יהיה בסדר, אל תדאג, תוסיף קצת מים, זה תסתדר. גברת, אנחנו היום גומרים את זה, נבוא בעוד יומיים, נגמור את השאר. יומיים כבר עבר שנתיים. זה סוג כזה שזה, זה עולם כזה בפני עצמו, לא יודע איך להסביר את זה. אז, מה השורש של החוצפה? מאיפה זה בא? ודבר שני, למה מכל השני מיליון בעלי חיים שקיימים בעולם, חז"ל ישבו את הדור הזה לפני ביאת משיח לכלבים? ישבו אותנו לכלבים, עם כל הבושה שבדבר. פני הדור כפני הכלב. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מה יותר גרוע? אני אשאל אתכם שאלה, מה יותר גרוע, פני כלב או פני חזיר? יכלו להגיד, הוא פני הדור כפני החזיר, פני הדור כפני החמור. גם זה מעליב, לא? במיוחד שהיום בעולם שלנו, כל בן אדם שני יש לו לפחות כלב אחד. זאת אומרת, זה לא, היו יכולים להגיד משהו יותר, חזירים עוד לא, אני לא מכיר שמגדלים בבתים, לא? גם חמורים לא. אז יכלו להגיד חמור, יכלו להגיד חזיר, יכלו להגיד כל מיני, כפני הנחש. למה אמרו דווקא כפני הכלב? זה לא סתם, הכל מדוד פה. למשל במשנה שאומרים כל בוקר, ואז כנמר וקל כנשר. למה קל כנשר? נשר זה העוף הכי כבד שיש. תגיד זרזיר, תגיד עורב, תגיד, יש את הציפורים הקטנות האלה, כל אלו. בקושי אין להם משקל אפילו, 100 גרם הם לא שוקלות. נשר, ראיתם איזה גודל? נשר, זה ענק, יותר רחב מכאן לכאן, כנפיים שלו. שם איפה שאנחנו חיים יש הרבה עצים, ג'ונגלים. הבתים בתוך צמחייה אהבה, ויש שם הרבה נשרים, אייטים ונץ, ענקיים, הם לפעמים יורדים ככה על איזה סנאי שמת. אתה פתאום רואה אותם בגודל מוחשי, אתה נבהל, איזה גודל. אז למה דווקא ישבו לנשר? תגיד, רבי קל, כציפור, זה אחד הציפורים הקלות. ולמה רץ כצבי? מה, חז"ל סתם זרקו, היה להם איזה רולטה? אמרו, בוא נראה. עכשיו רוצים להגיד, קל, בוא נראה מה יצא. סובבו, יצא ככה, נשר. אחר כך סובבו על רץ, תגיד רץ כצ'יטה. נמר,
בדרך כלל הנמר תופס את הצבי, לא? בסרטים של הדיסקאברי, הצבי רץ רץ רץ, והנמר בסוף תופס אותו. אז הנמר הוא יותר אתלטי. אז למה אמרו רץ כצבי? ולמה אמרו גיבור כארי? כל דבר יש לו משקל פה, שלא סתם משווים אדם לבעל חיים, יש בזה עומק. אז למשל, אני אתן לכם סתם דוגמה, על הנשר, אף על פי שהוא הכבד ביותר, ביחס לכובד שלו הוא אף הכי גבוה. זה לא משנה באמת שיש ציפורים הרבה יותר קלות, ודאי, אבל הכל הולך באופן יחסי. מה למדים מזה? בואו נראה מי פיקח פה. מה עכשיו חז"ל רצו להגיד לי בזה שהם הביאו לי את הציפור הכי כבדה ואומרים תהיה קל כמו הציפור הזאת? נו, עדיין לא קיבלתי את התשובה. יפה מאוד, שהכל יחסי. מה הפירוש? שיש שני יהודים בבית המדרש. אחד כל חודש גומר מסכת, השני כל שנה גומר מסכת. מי עדיף? זה שגומר כל חודש. רצו חז"ל להגיד לך לא נכון, לא תמיד. זה לא הולך לפי ההישגים. זה הולך לפי המאמץ. לפי המאמץ. מה הפוטנציאל שלך וכמה עמל אתה משקיע במשימה. זה מה שמעניין את השם. מה הם ההישגים שלך? זה השלישי במעלה. כולם רוצים הישגים. אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת, בטח שמעתם את זה כבר. אם עכשיו אדם בא למכונאי, איציק, האוטו מתחמם. אז הוא אומר, טוב, תבוא מחר, נסדר. הוא חוזר למחרת, נו, לא מצאנו את התקלה עדיין. תבוא מחר. תבוא מחר, תבוא מחר, תבוא מחר. חלף כבר שבוע. הגיע יום שישי. מה? נמאס לי אוטובוסים, מוניות, מה עם האוטו? בואו קח את האוטו. סידרתם? לא. לא מוצאים את התקלה. כל יום עבדנו על האוטו שלך 8 שעות, 6 ימים, יום ראשון עד יום שישי, עוד מעט שבת, לא מצאנו את התקלה. תבוא, קח את האוטו המזופת הזה שלך מהפרצוף שלי, ככה הוא צועק המכונאי. ההוא מגיע מתוסכל, איזה מין מכונאי אתה? איפה למדת מכונאות? אתה לא יודע לסדר תקלה שבוע ימים? פתאום המכונאי אומר, כך, תשמע, הנה אני אראה, תחתום פה, הוא מסתכל, 3,000 שקל. המכונאי רוצה כסף. אומר לו, מה זה? אומר, אתה צריך שלם לעבודה, לפי שעות עבודה, וזה, השקענו פה המון עבודה. אז הוא יגיד לו, חצוף שכמוך, לא מספיק, לא סידרת את הבעיה, אתה עוד רוצה כסף? אני אראה לך מה זה תביעה. ישר טלפון לעורך דין, צעקות, עצבים, הופך לו שולחנות, משטרה בדרך. הוא לא מסכים שלם. מישהו כאן היה מוכן שלם למכונאי 3,000 שקל על זה שהוא יתאמץ? לא, אף אחד, נכון? למה? כי בעולם הזה אתה מקבל כסף לפי ההישגים. פתרת את הבעיה, תקבל כסף. לא, לא מגיע לך כלום. אבל הרקתי את עצמי. את מי זה מעניין בכלל? להפך, אתה עוד תקבל על זה תביעה, תשלם. תשלם. עוד יתבעו אותך, וגם את הקריירה יגמרו לך וישימו אותך ביוטיוב. אם כבר היה לך סיכוי להתפרנס, גם את זה גמרו לך. אבל השקעת את הדם. את מי זה מעניין בכלל? אותו דבר בבתי ספר. מישהו אכפת לו שיש תלמיד שהורג את עצמו ובסוף משיג 60? את אף אחד זה לא מעניין. מה מעניין? תמיד מציגים את התלמידים שמשיגים 195, שמים אותם בקדמת הבמה, בכנס בוגרים. זה נהיה דוקטור, זה מדען במכון ויצמן, זה מורה, זה פרופסור, זה דוקטור, זה... מה? זה מה שמעניין, הבית ספר רוצה להתגאות בהישגים. אבל יש תלמידים שהשקיעו פי 4. בהתאם לפוטנציאל שלהם, הם השיגו הרבה יותר. היה להם פוטנציאל A, והם השיגו 80% ממנו. וההוא שקיבל 90, היה לו פוטנציאל B, והוא רק השיג 60% ממנו. אף על פי שה-60% שלו הוא מעל ה-80% של השני, את אף אחד זה לא מעניין. אבל מזלנו שאצל הקדוש ברוך הוא הסיסטם לא עובד ככה. אם היה עובד ככה, אחד לא היה נכנס לעולם הבא במקום שהוא רוצה להיות. זה המזל שלנו.
כי אם היה הולך לפי הישגים, מי יכול להגיד אני צדיק גדול, אני רבי שמעון בר יוחאי, אני זה, אני רבי עקיבא, אני... מי יכול להגיד את זה בדור הזה שאנחנו חיים בו היום? מזל שלנו שהשם משקלל את הכל. יש לו מין בלנדר כזה ממוחשב, הוא זורק לבפנים את כל הנתונים, ורק הוא יודע לחשב בדיוק איפה מגיע לך לגמור. במקום טוב, במקום בינוני, במקום רע, במקום גרוע. השם יודע בדיוק. ואף על פי שנראה שיש אדם שיותר גרוע מחברו, לסופו של דבר הוא יכול לגמור מעליו. ציון יותר גבוה. וגם לגמור במקום יותר טוב. למה? כי הפוטנציאל שלו מלכתחילה לא היה גדול כמו של חברו. ככה זה עובד. אני אתן לכם כמה דוגמאות. יש שתי בחורות. אחת מאוד מאוד יפה, שכל הזמן יש לה דחף להראות את היופי שלה, והשנייה לא כל כך יפה בכלל. ושניהם צנועות באותה מידה בדיוק. תלבשות את אותם בגדים. תגידו אפילו שתי אחיות. קונות את אותם בגדים, אותה רמת צניעות, הכל אותו דבר. מי מביניהם תקבל שכר יותר גבוה על הצניעות? היפה, ודאי. כי יש לה ערס פנימי, קטלני, להראות את מה שיש לה. והיא מתגברת על זה. השנייה מבינה את המגבלה שלה. באמת לא בורחתי בנושא הזה יותר מדי. בואו נשמור על פרופיל נמוך, למרות שהיום גם היוצרות התהפכו. היום היוצרות התהפכו, אני אתן לכם דוגמה. היה איזה רב אחד, הוא הלך לבקר את הבן שלו בישיבה. כשהוא הגיע לישיבה, הוא רואה שהיה איזה תלמיד יושב, וכל תלמידי הישיבה מסביבו. אז הוא שאל את הבן שלו, מי זה התלמיד הזה שכולם כזה קריזמטי, מושך ממגנט אליו את הקהל? אז הוא אמר לו, מה הוא, התלמיד החכם הכי גדול פה? אז הבן אמר, לא, הוא בינוני. הוא אומר, מה, הוא הכי עשיר פה? הוא בן של הגביר? הוא אומר, גם כן לא. הוא אומר, מסתכל עליו, יופי, לא בדיוק היה לו מי יודע מה. אז הוא חושב, לא תלמיד חכם, לא עשיר, לא יפה, אז מה יש בו? הוא סתם אדם סטנדרטי. אז הוא שואל את הבן שלו, יש לו איזה מעלה מיוחדת? הבן שלו אומר, כן. מה המעלה שלו? הוא ענב. אדם ענב, צנוע. אז האבא, שהוא היה רב גדול, אומר לו, פשיטה, מה יש לו להתגאות? אין לו לא חוכמה, לא כסף ולא מראה. שזה פחות או יותר מה שהאדם כדי להשביע צריך, לא? אחד מהשלושה או כל השלושה. אין לו לא א', לא ב', לא ג', אז על מה התרברב? אז אחר כך שבא ראש ישיבה, הבן של הרב אמר לראש ישיבה את החידוש של אבא שלו. אבא שלי היה פה, וכך וכך הוא אמר, מה כבודו חושב? אז הרב אמר, אני חושב בדיוק הפוך מאביך. אדרבה, בגלל שאין לו במה להשוויץ וכלום וכלום וכלום, בדור הזה, זה היה לפני 200 שנה, בדור הזה, היצר הרע של האדם, הוא כבר לא הולך יותר לפי היגיון. מה הראיה? מי עושה יותר רעש בוויכוחים? האנשים הגאונים החכמים או הפלגמטיים הבורים והמארצות? מי נובח בלי סוף וצובח ועושה מעצמו מבין? תסתכלו בכל האימותים שיש. יש את החכם הגדול ויש את הבור והמארץ שלא יודע בחיים שלו, לא פתח ספר, למד אותו מאלף עד תף. מי הוא המתקיף? מי הוא המתגאה? מי הוא זה שכביכול מושך בחוטים? האפס. החוכמה צריכה להגן על עצמה בפני אנשים שלא מבינים א' ב'. זה הדור שאנחנו חיים בו. זה חלק מהחוצפה דרך אגב. אז נתתי לכם דוגמה מנשר. נשר הוא הכי כבד, אבל מגדירים אותו כקל שבציפורים. למה רץ כצבי? אמרנו שיש בהמות חיות שרצות יותר מהר מצבי. אז למה רץ כצבי? כי לרוץ כמו אהבל, כל החיים לרוץ, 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 גם זה לא טוב. אפילו אם אתה רץ מהר. גם כשמתקדמים בביזנס, צריך לדעת לגדול נכון. אני ראיתי עשרות אנשי עסקים, במיוחד בנדלן, זה מאוד שכיח, שגדלו, גדלו, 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 שנתיים, שלוש, ארבע, עשו המון המון כסף, איבדו את הכל ברגע. איך זה יכול להיות? הרי ככל שאתה גודל יותר, אז ההכנסות שלך אמורות להיות יותר. מה קורה? הם רואים עכשיו עסקה טובה, מיד שמים מקדמה.
לוקחים משכנתה, קונים את הנכס. מתחילים להשקיע כסף לשפץ אותו על מנת למכור ברווח. תוך כדי שהם השקיעו הרבה כסף בעסקה, באו עוד שני עסקאות מפתות. אז מיד לקחו עוד כסף, שמו גם על זה וגם על זה, כדי לא לאבד את העסקה. זה צ'יק צ'ק, צריכים מהר לבוא עם הכסף. אז לקחו עוד שניים. אבל אין להם. אז מה עשו? לבו בריבית. עכשיו אין להם זמן להגיש לבנק ניירות, לחכות שלושה חודשים. אנחנו רוצים עכשיו מהר את הכסף מחר, אז משלמים ריבית פי שלוש מהבנק. אז כלא להפסיד את העסקה. והם כבר עושים חשבון בראש, שישה חודשים גומרים את הדין. וככה גם מבטיחים למלווה. שישה חודשים הכסף שלך חוזר עם רווח. טוב, אז הוא שם על זה ושם על זה, ופתאום באו עוד שני עסקאות. אז הוא עוד פעם גם, אז הוא מלווה כדי לקחת גם אותם, ועוד פעם ריבית, ואז פתאום עיכוב שניים יש, ופתאום אין, צריכים עוד הלוואה כדי לשלם למלווה ההוא, ולאט לאט העניינים מסתחררים, ועל פני השטח נראה שיש לו 20 בתים, כולם בשיפוצים, ואז אין לו לגמור את העבודות, ואז באים כל מיני קרישים שמנצלים את המצב, אתה רוצה? אני אציל אותך, אני אקנה ממך את הנכס, עוד הוא מפסיד 50 אלף דולר מהכיס. לא רק שלא הרוויח. זה הבלוף שהתגלה עכשיו במשבר הנדלן האחרון שהיה, שבעצם גילו שכל ההלוואות, כל הנכסים או בעצם מושתתים על הלוואות אחרות של הלוואות של הלוואות, שבסוף לא היה כלום. בדרך כלל זה ככה, זה נקרא פונזי סקם באנגלית, פונזי. ככה עשה מיידוף, שמעת עליו? מיידוף, לצערנו הרב יהודי, עשה בושות גדולות באמריקה ובעולם, היה לו מין פירמידה כזאת של הלוואות, משילם לאנשים 12% בשנה נקי, ו-20 שנה הבלוף הזה עבד, עד שהתמוטט. ביום שהתמוטט, 60 מיליארד דולר נפלו לטמיון. 60 מיליארד דולר. להבדיל, שתבינו, כל העזרה של ארצות הברית למדינת ישראל בשנה, פחות מ-3 מיליארד דולר. 3 מיליארד דולר בשנה, ושולטים בנו, עושים מאיתנו צחוק. אובמה, עבד כי ימלוך. שולט בנו. מחליט שנבנה בירושלים, לא נבנה, כן נעשה, ירק את הכדור, ירית את הכדור, מיד, וזה, טלפונים, איומים, רועדים מהם, כולם. על 3 מיליארד דולר, שבטעות לא יעצרו את הסיוע. כמה שנים מיידוף יכול היה להחזיק את המדינה? תעשו חשבון, 20 שנה, הוא היה קונה פה הכל, שולט בכולם עם הכסף הזה. הכל ירד לטמיון. אבל גם מהגנבים הכי גדולים, וגם מהאכזריים הכי גדולים, מי שבאמת מעיין על החיים, כמו שהרמח"ל אומר שכל יהודי חייב לעיין על כל פרט שקורה מסביבו, גם מהם אפשר ללמוד מוסר. מי יכול להגיד לי מה אפשר ללמוד מברנרד מיידוף, אחרי שהכניס אותו בגיל 70 לבית סוהר, שהוא היה חי בארמונות שלמלכים אין. היה לו איזה 20 בתים, הוא היה חי יותר טוב ממלך. והכניסו אותו לחדר קטן בבית סוהר, לשארית ימיו, 150 שנה הוא קיבל. הוא אמור להרגיש טוב, כי הוא כבר קיבל 130 שנה הנחה. לא יגיע ל-150 שנה במאסר, אולי 20 שנה, מקרה הטוב. אז השאלה, מה אפשר ללמוד ממנו? שהכניסו אותו לבית הסוהר, למרות שהוא האדם הכי מפונק שתכירו אי פעם בחיים, היו לו משרתים, הוא היה נכנס לבית, אני מכיר אנשים שעשו איתו עסקים. המשרת בא עם הכובע והפפיון, מיסטר מיידוף, allow me to take your jacket, sir. Yes, מוריד לו את הג'קט. בא המשרתת, sir, cold water, orange juice, espresso coffee. ככה היה לו, משרתים, הנהג בא, פותח לו את הדלת, חי יותר טוב ממלך, בקיצור. עכשיו הכניסו אותו לבית סוהר. באו אליו, אמרו לו, תן לנו שמות של כל אלה שהשקיעו אצלך כספים שחורים וקיבלו ממך ריביות. ונכניס אותך למחלקה שהיא כמעט ארמון כמו שאתה רגיל. מחלקה של ראשי ממשלה, של אנשים מיוחדים עם הגנה ועוד גם מסאג'יסט יביאו לו גם. תן לנו את השמות, והוא אדם פונק, הוא סובל עכשיו ייסורי מוות איפה ששמו אותו. הוא לא נתן להם שם אחד, לא הלשין. אמר, אני יאכל את כל החצץ פה וימות פה, ולא אתן לכם שם של בן אדם אחד. מספיק פגעתי באנשים האלה, לא יעשה, הרצחת וגם ירשת. ירשתי.
לרצוח אני לא ארצח. זהו, למדנו ממנו גם כן משהו, מהגנב הכי גדול בהיסטוריה המודרנית של ארצות הברית. מה אפשר ללמוד מהיטלר עם אח שימו, המפלצת הכי גדולה אי פעם? מה אפשר ללמוד מכזו מפלצת? אפשר ללמוד מאחד כזה מוסר? פעם אחת, בזמן שהחיילים שלו היו נלחמים ברוסים, הוא בא לרופא שיניים. היה לו טיפול שורש. לא צריך לספר לכם איזה כאבים, זה טיפול שורש, כן? אז הרופא עמד לתת לו זריקה. אמר לו, מה פתאום? תעשה את הטיפול שורש בלי זריקה. אז הרופא אמר, למה? אתה לא תרגיש כלום עם הזריקה. צעק עליו המפלצת, החיילים שלי עכשיו הורגים את עצמם בקרב מול הרוסים, ואתה רוצה שאני אשקף פה עם מרדמה? תן לי גם אני לסבול כמותם. לאות הזדהות עם שאר המפלצות שלו. גם מחלאה כזאת אפשר ללמוד משהו. כמובן שזה לא המקור, אנחנו לא צריכים לבוא אליו כדי ללמוד, יש לנו את רבותינו הקדושים, אבל היה שמעיין מסביבו. למשל, אני פעם למדתי דבר חשוב מאוד, מזה שחיל האוויר הישראלי פיצץ לאחמד יסין עם אח שימו את הגולגולת בחמש בבוקר שיצא מהמסגד. זוכרים אותו? מייסד החמאס. כמה צרות יש לנו בגללו? הוא ייסד את החמאס. תראו כמה סובלים עד היום מהפעולה שלו. מה אפשר ללמוד מהנבל הזה? שפוצצו לו את הראש, זה היה חמש בבוקר אחרי שהוא סיים את תפילת שחרית. אז יהודי פיקח, כמו שהרמח"ל אומר, שמתבונן על החיים, מיד הוא בוש ונכלם. אומר הרוצח ילדים הזה, בחמש כבר גמר להתפלל, ואנחנו מתפנקים למה התפילה בשבע. גם מזה אפשר ללמוד. עוד פעם, לא צריך אותו בשביל ללמוד שצריך להתפלל בזמן. אבל אם זה כבר קרה, תלמד, תפתח את העיניים, תלמד. תלמד מכל מיני דברים, תראה גויים איך הם מתחננים להתגייר. ואתה יש לך תורה ביד ואתה משאיר אותה על הארון והיא צוברת אבק ואתה עושה טובה אם אתה מוכן דקה ביום להניח תפילין. תלמד מהם, תתבייש, תראה את הגרי צדק. תראה על מה הם ויתרו ועזבו את העולם שלהם ואת הנשים שלהם ואת הילדים ובאו לחלק לירושלים ויושבים בישיבות וקמים בבוקר וכל היום מתפללים ולומדים. היה להם חיים של מלאכים בעולם של הגויים. עסקים, משפחות, ראו אמת, עזבו הכל ובאו להתגייר ומקדישים את חייהם לקדוש ברוך הוא. לא סתם כתוב בגמרא, קשים גרים לישראל כספחת. ספחת זה מחלת אור. זאת אומרת כמו איזה פריחה לא רצויה באור שמביישת את האדם והיא רק הולכת וגדלה. גרים, כתוב 36 פעמים בתורה לכבד ולאהוב אותם ולא לרמות אותם ולעזור להם. אין סוף דברים כתובים על הגרים. כמה צריכים לעזור להם בכל דרך שהיא וחס וחלילה לא לנצל אותם. והנה כתוב בתלמוד, שזה תורה שבעל פה, קשים גרים לישראל כספחת. הגרים זה כמו עצם בגרון. זה כאילו מחלה באור. אף אדם לא רוצה מחלה באור, רוצה אור מושלם, לא? אז מה פה הולך? סתירה, מה? התורה אומרת, תואב את הגר, תעזור לו, תכבד אותו, תעריך אותו, תזהר לו לגנוב ממנו. בסוף אומרים, הוא עצם בגרון. אז מה הולך פה? התשובה, כשהגרים האלה נפטרים מהעולם, הם נפטרים צדיקים, כי הם ויתרו על הרבה והם הגיעו למדרגות. מי מסתבך בזה שהגרים האלה הם צדיקים גדולים? אנחנו משלמים את המחיר. כי כשאנחנו מגיעים ליום הדין, השטן מביא כזו תיקייה, ואז אומר, איציק בן משה הכהן יעמוד לדין. ואז בא איציק עם הג'ינס עם החורים, עם הקעקועים והזנף סוס שלו, את העגילים עוד בדרך למשפט, הוא הספיק לזרוק מהר בפח, שבטעות לא יבושות. עכשיו הוא עומד ככה ביום הדין, ואז השטן מופיע עם כזו תיקייה של העורכי דין האלה, אתם מכירים את זה? הוא כבר לא יכול, היד שלו כבר לא יכולה להחזיק את זה. כבר עם עגלה הוא הולך. הוא הביא את העגלה של התינוק, של אשתו. הוא בא לבית משפט, מה הבאת פה את התינוק? לא, הבאתי את כל, את כל חומר התביעה. הולכים לחסל אותך. פותח. יצחק בן אברהם, גר צדק, לשעבר קריס, מארצות הברית. לוחצים סרט. רואים אותו בחוף הים, בלוס אנג'לס, סערות. בחורות, סמים, בירות, זה, פתאום מסתכלים, צדיק, כובע, רב, בישיבה,
מראים לך, טוב, נקסט. דוד בן אברהם, מי זה? לשעבר ג'ון. מה, לוקסים, מנכ״ל, חברה, נהג, עזב את הכל, בא יושב בירושלים, לומד. דיוויד הסיני מסינגפור, יושב בהר נוף בישיבה מהבוקר עד הלילה, הוגה בגמרה. לאט לאט אתה מתחיל להבין איזה בור מכינים לך. והנה איציק מיודענו מבת ים, שעכשיו עלה מחוף הגולשים, חושב שהוא עבד עלינו, זרק את העגילים לפח, את הזנב של הסוס עוד לא היה לו איך לחתוך. בואו נראה מה איציק שאוהב את השם ומנשק את המזוזה כל יום ושם תהילים בגרביים. בואו נראה מה איציק הביא לנו לכאן. כתוב בתורה שאדם עולה לרגל, יש פסוק שלא שמים אליו לב. מה כתוב? ראש השנה. כן, אז מה השאלה? השאלה שלי, מתי זה כתוב? מי ראש השנה, עד לכיפור, או עד השמחת תורה? הכנה ליום הדין זה חודש אלול. ראש השנה עצמו זה יום הדין. אחר כך יש זמן לערער על הדין ולתקן אותו עד יום כיפור. ביום כיפור נחתם הכל. ביום כיפור, בתפילה האחרונה של יום כיפור, כבר אומרים חותמנו לחיים, לא אומרים כותבנו. שמחת תורה זה בכלל חג דרבנן, זה סך הכל כמה מאות שנים. לשמוח עם התורה בשמיני עצרת. זה לא החג הכי חשוב. האדם שלא רקד עם התורה, הוא יכול להיכנס לגן עדן? ודאי. האדם שלא עבר בדין, יכול להיכנס לגן עדן? בחלום. בחלום הוא יהיה בגן עדן, במציאות לא כל כך. נחזור לעניין. פתאום איציק הבין איך הגויים האלה שהתגיירו סיפחו לו את החיים. הבנתם למה זה כתוב בגמרא, קשים כספחת? כי אם הם כבר באים להתגייר גיור אמיתי, לא איזה אחד שעכשיו הביא אותו לשחק במכבי, זה שטויות, אז הוא... אני מדבר על אחד שהוא רציני, לא? אז אלה מחייבים אותנו בדין. כתוב בתורה, קחו עמכם דברים ושובו אל השם. קחו עמכם דברים. או שאדם עולה לבית המקדש שלוש פעמים בשנה, יראה כל זכורך את פני האדון. מה כתוב? שלא תבוא לראות את פניי בידיים ריקות. פסוק מפורש. תיזהר לא לבוא בידיים ריקות. מה אתה צריך להביא? בעולם הזה אתה צריך להביא ביקורים. מה זה ביקורים? הפירות שביקרו על העץ. האחים שובחים, הראשונים שיצאו, הגדולים ביותר. תביא אותם. אם אחר כך ראית פרי יותר טוב, תחליף, תיקח אותו יותר טוב, תביא את הכי טוב. כשאתה בא אליי, תביא לי את כל מה שאתה יכול להביא לי. אל תביא לי את השאריות ואת הזבל. כשאתה רוצה לתת לתלמיד ישיבה חליפה לחג, אל תלך לחנות של המציאות ותקנה לו יד שנייה עם חורים וטלאים. לא, לא. לא תקנה את הכי טוב, ולעצמך תקנה משהו פשוט. זה אהבת השם. אחרת זה שטויות, כל אחד רוצה את השאריות שלו לתת למישהו, מה עדיף לזרוק לפח? אדם בעל מצפון, יש לו חליפה, היא כבר לא עולה עליו, הקרס קצת תפחה, עבר לחודש שמיני כבר, אז הוא לא עולה עליו, לא נסגר, אז מה עכשיו יעשה, יזרוק את זה בפח? אז הוא רוצה לפחות שמישהו אחר ישתמש בזה, לא? כתוב על רבי זושה, הוא פעם היה על הרכבת ונפלה לו כפפה מן היד. בטעות החליקה לו הכפפה מהחלון של הרכבת על פסי הרכבת. מה הוא עשה? זרק מיד את הכפפה השנייה גם כן. כפפות יקרות מאור ופרווה. תפס את השנייה וזרק גם כן. אומר לו המשמש, כבוד הרב, לא מספיק איבדת אחת, אתה זורק גם את השנייה? אומר לו, תראה, אחרי שאיבדתי אחת, לשנייה אין כבר עריך, אני לא אלך עם כפפה אחת, כן? לפחות זה שימצא את הכפפה, שיהיה לו איזה כיף, תועלת. זרקתי לו גם את השני, לרדת על הפסים אי אפשר. תן לבן אדם שיהנה. הבנתם? מחשבה של יהודי כשר.
אם אפשר להעניק לאחרים, למה לא? יש כזה דין בגמרא, שלפעמים אתה משתמש במשהו של חברך בלי רשות, הוא לא היה בסביבה לבקש רשות, השתמשת. והגמרא אומרת, זה נהנה וזה אינו חסר. אם השתמשת לו בבטריה, ירד מ-100% ל-50%, אז עכשיו הוא צריך לזרוק את הבטריה, לקנות חדשה, אז גרמת לו נזק כלכלי. אם השתמשת באיזה מכנס שלו חצי שנה, ועכשיו הוא השתפשף וכבר כולו עומד להיקרה, אז גרעת לו מהדבר. אבל אם לקחת פטיש ודפקת מסמר, הפטיש השתנה בו משהו? כלום. אותו פטיש בדיוק חדש כמו יצא עכשיו מהחנות. אז מה אכפת לך למחול לו? לא גרם ממך כלום. הוא נהנה על חשבונך, אבל לך לא עלה כלום. כלום לא עלה לך. אז תשמח, מה אתה הולך להילחם ולטבוע וללחם בבן אדם? מילא היה הולך לך משהו, בסדר, מבינים. גם על זה כדאי למחול. אפילו לפנים משורת הדין. נחזור לעניין. הצברתי למה אומרים לך רץ כצבי. כי הצבי כל כמה שניות עוצר ובוחן את המצב. רץ, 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 עוצר, מסתכל ככה ומחליט לאן לפנות. עדיף שתרוץ פחות מהר, לא כמו אחד שרץ, רץ, רץ, בלי שום דרך, העיקר לרוץ. תבחן כל הזמן את המצב ואז תעשה שינויים תוך כדי, כדי לשפר כל הזמן את המצב. אבל אם אתה רץ כמו עיוור, אז ודאי, מה השאלה? איפה תגמור בסוף? בלי חשבון, בלי חשבון נפש. בשביל זה צריך את אלול כל שנה. מה זה אלול? חשבון נפש. נכנסים לאלול עוד שבוע, רבותיי. אתם יודעים, פה בבתי כנסת בשנות ה-50 וה-60 בתל אביב. תל אביב. עיר הבירה של הקהילה הגאה בכל העולם. אוי לבושה ואוי לכלימה. נהיינו חושך לגויים. התקיים בנו הכללה, תורה אמרה תהיו אור לגויים ונהיינו חושך לעולם, בושה וחרפה. בתל אביב, שהיום זה לא בדיוק עיר חרדית, גם לא דתית, שהיו מכריזים בבתי הכנסת וראש חודש אלול, הגבאי היה דופק על הדוכן, רבותיי, פום, אלול, מה אתם חושבים היה קורה? כמה היו מתעלפים? חצי מהבית כנסת היו מתעלפים. בתל אביב, מה קרה? דוד משה, קום, מה קרה? תביא מים, מה? עוד חודש יום הדין ואני אפילו לא התחלתי להתכונן. יום הדין מגיע, אז זה לא יום הדין לשנה שנתיים פה במאסר, במעשיהו, עם כוס תה ומשחקים של ביתר, לא. זה יום הדין לנצח נצחים. פתאום עכשיו יגזרו עליך איזה גזרה שהיא תשפיע עליך עוד מיליון שנה גם בעולמות העליונים. עליך, על בניך, לעד ולעולמי עולמים. אתה חושב זה צחוק? מעשה אחד בן אדם יכול לשלם עליו אין סוף, אין סוף של זמן, אין סוף. עוד ועוד ועוד, זה הורג אותו. איי, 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 דקה אחת תראה כמה אני סובל. דקה אחת. מי שמכם מסתפק, אני אראה לכם דוגמאות פה מהחיים. אדם הלך עשה עבירה עם אישה. 10 דקות, קיבל איידס, 40 שנה איסורי מוות, לא יכול להתחתן, אין לו ילדים, סובל, זריקות, שייקים, כל החיים שלו חי בפחד, הלך לו החיים. 10 דקות עבירה, 50 שנה איסורי מוות, בושות, סבל, ימות ערירי וגלמוד בשביל 10 דקות, מציאות או לא? קרה למיליונים. התפרעות של דקה בכביש, רוצה לעשות רושם על החבר'ה, וום, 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 תאונה, שיתוק, לא יכול את האצבעות להזיז, לא עושה במכנסיים, מכילה מקוותכם, מחליפים לו חיתולים, בחור בן 18, ראיתי באיזה אחד הרצאות, באח של הבחור, התאונה שהאחיו עבר, מה הוא עובר. אי אפשר שלא לפקוד שאתה רק שומע דקה מהתיאורים שהוא מתאר, אי אפשר, וגם אי אפשר לשכוח את זה אחר כך. אז אתה פתאום מבין, וואו, החיים ברגע יכולים להתהפך. הנה, סיפר לי היום אבישי, בן כמה הבחור הזה? 36. כמה? 36. 36. נסע לחוץ לארץ עם אשתו, פתאום קיבל אירוע מוחי, זהו.
עכשיו הוא בשבץ, קומה. ב-36. ברגע, הכל הולך שנייה. מה, אתה לוקח את החיים כמובן מאליו? כמה פעמים אני אומר, מישהו בכלל חייב לנו חיים? מישהו חייב לנו שנלך? מישהו חייב לנו שנוכל לאכול בלי מכשירים? מישהו חייב לנו שיהיה לנו מקום לישון ומיטה ואני יודע מה, וטלפון וספרים ובגדים וילדים ואישה ושעון? אפילו כוס מפלסטיק, מישהו חייב לך? בוא נראה אם השם יתחזר אלינו ליום אחד מה יקרה. יום אחד, לא צריך שבוע, לא צריך שבועיים. יום אחד יעזוב אותנו לרגע. אסתר אסתיר פניי מהם. ראינו מה קרה. תראו פרשת וילך. שמה מתוארת כל השואה. זה נכתב 3,250 שנה לפני שהשואה התחילה. השואה מתוארת בפרשת וילך. השם אמר למשה, יום אחד תהיה שואה וככה יהיה. אני לא יהיה שם. העזרה שאני נותן לכם בדרך כלל, היא תירד ב-99%. זהו. אז אתם תבינו מה זה חיים ללא השם. לא כמו כל אלה האלפים שמסתובבים כאן. אני אתאיסט. אתאיסט. הקימו לעצמם דת חדשה. אתאיסט. עד שקיבל את המחלה. אתה יכול לקחת אותי לרב פלוני, לרב אלמוני, אבל אתה אתאיסט. תתמודד לבד. אל תירשע. בנפול אויביך אל תשמח. אתאיסט. פתאום רוצה את הרב. פעם אמר לי אדם חכם, לפני 20 ומשהו שנה, אלה שצוחקים עליך היום, עוד יעמדו בתור ובקש ממך ברכה. ובדיוק הברכה הזאת התקיימה. אלה שצחקו בהתחלה, אחד אחד השם השפיל אותם עד אפר. עד שהחבר היחיד שיש להם, שיכול אולי לעזור להם מבחינה רוחנית, נזכרו בו. אתה יכול לעזור לי עם אשתי? אתה יכול לעזור לי עם הילד? אתה יכול לעזור לי עם משרד הפנים? כל אחד והצרות שלו, אני לא צריך לפרט, כן? בואו נראה עכשיו כמה מהמוסר, מדברי המוסר שמשה רבנו אמר לנו בפרשה שבאה עלינו לטובה מחרתיים. בואו נראה, נקרא כמה מהפסוקים. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה. עקב זה הכוונה בעקבות. עכשיו שאתם שומעים את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם. אף פעם לא תראו בתורה חיוב רק ללמוד את המצוות ואת החוקים. אין כזה דבר. תמיד זה ללמוד ולעשות. ללמוד ולעשות. אדם שלומד, שומע דרשות ולא מקיים, למה הוא דומה? לסטודנט שצריך להגיש דוקטורט. עובד חודש, מדפיס בוורד. כל היום, 10 שעות ביום, אין לו יום, אין לו לילה, הוריד כבר 10 קילו מהמשקל, מהלחץ. כל היום, טק טק טק, פותח ספרים, כותב, הוא צריך להגיש את זה עד היום כך וכך, בשעה 2 בצהריים, צריך להגיש את זה לפרופסור. הגיע היום, הכל כבר מוכן, לא לחץ סנד. הכל! אבל לא לחץ את הלחיצה האחרונה. יש מישהו בעולם שבכלל יעניין אותו שהוא ישב חודש ועבד וטרח והדפיס? כלום. אם זה לא הגיע לשלב המעשה, זה לא שווה כלום. זה כאן מתחיל ככה, ושמרתם ועשיתם אותם. ומה ההמשך? ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. פירוש, למי שלא הבין, תקשיבו לי טוב טוב, ב-20 דקות הקרובות זה הולך לשנות לכם את כל החיים. לא אני, הפרשה. אני רק קצת יחדד לכם מה באמת כתוב כאן. כי לא תמיד אנשים מבינים מה שהם קוראים, או שלא שמים לב לפרטים הקטנים. פירוש, אחרי שתלמדו תורה ותקיימו אותה, מה יקרה בעקבות זה? הקדוש ברוך הוא ישמור על הברית שהוא קראת איתנו. משמע, אם לא נשמור ולא נלמד, לא נלמד ולא נקיים, אני גם כן לא מחויב להסכם. אתה שובר את ההסכם? תקבל ממני קינים. תשמור את ההסכם, תקבל ממני יהלומים. פייר דיל או לא? לכן פעם הבאה שאתם שומעים איזה חילוני אומר, אנחנו עם סגולה, אנחנו עם הכי מיוחד, אנחנו היהודים, אנחנו עם של השם, אנחנו בנים של השם, תגידו לו, לא נכון, אל תשקר. זה לא נכון. זה רק נכון לאלה, עזוב עכשיו כיפות, זקן, עזוב את התחפושות.
לאלה ששומעים ומקיימים. אלה הם בתוך הברית. כל השאר הם בתוך פח השפה. זה האמת. זה כואב, אבל זו האמת. מה? אתה רוצה לחיות כל החיים שלך בשקר? בסוף אתה תתמודד עם השקר. אין לא יעזור לך כלום. אתה צריך לחזור לנקודה ששם אתה צריך להיות. בטוב וברע. בטוב וברע. זה לא עכשיו, תראו, אדם עלה על רכבת, שני חברים, איציק ואבי עלו על רכבת. אחד על הצפון, השני על הדרום. שניהם צריכים להגיע לראש הנקרה. זה היעד. מי יגיע לשם? רק אחד. זה שעלה על הרכבת צפון. השני עלה לכיוון דרום. פתאום הוא מוצא את עצמו באילת. עכשיו, אם באמת אותו איציק שעלה על דרום, עלה על הרכבת הלא נכונה, אבל הרכבת עמדה במקום. מה הפסיד איציק? את מה שהיה צריך להתקדם הוא הפסיד. הוא נשאר במקום, אבל הזמן נגמר. זאת אומרת, הוא מפסיד רווח פוטנציאלי, אבל הוא לא גרע ממעמדו. אלא מה? הוא היה צריך להיות במעמד יותר גבוה ולא ניצל את ההזדמנות. נו, חצי נחמה. אבל ביהדות אין כזה דבר, אין כזה דבר. זה או שאתה עולה, או שאתה יורד. אין לרגע עצירה במקום, אין כזה דבר. עכשיו אתם יושבים כאן, יושבים, נהנים, קורסה נוחה, מזגן, מנורה, ברוך השם, הביאו אותה ביבוא אישי. הכל פה ברוך השם נחמד, לא? עכשיו אני יושב, מה אני כבר עושה? אתה עכשיו בעלייה, כי אתה שומע דברי תורה. ואתה חושב בלב, הוא צודק, הוא מדבר עליי. באמת, אולי הגיע הזמן להתעורר סוף סוף. עד מתי אני אהיה רגל פה, רגל שם? איך אמר אליהו הנביא אחרי שהרעיב את העם 3 שנים בגזרה, לא ירד גשם 3 שנים. אי אפשר היה לייבא מים מארדואן. עוד לא היה אוניות כאלה שעכשיו יביאו לך מים מטורקיה. אין מים, אנשים מתים, הכבשים מתים. הבהמות מתות, הפרות, אין חלב, אין בשר, אין כלום. אין מה לאכול, אין חיטה, אין שעורה, אין לחם. ילדים רעבים, מתנפחת להם הבטן כמו בשואה, לא עלינו. זה מה שהיה 3 שנים. כולם נהיו עניים, אפילו העשירים הכי גדולים. בסוף בא אליהו הנביא, נתן להם שיחת מוסר, רשעים שכמותכם. עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים, עושים צחוק מהאמת? או שאתם עם השם, או שאתם בעולם הבלוף. אי אפשר רגל פה, רגל שם. נמאס. תבחר צד. זהו. זה דרך אגב מה שיקרה לפני ביאת משיח. האמצע חייב להסתנן. או לכיוון של השם, או לכיוון של הסיטרא אחרא של השטן. אין יותר להיות מסורתי, תשכח מזה. סבא שלך ואבא שלך באו פה לארץ, היו מסורתיים. מה זה מסורתי? כל יום חותכים עם המסור עוד מצווה. מסורתי. עוד מצווה חתכו, עוד עד שלא נשאר כלום. הסבא בא, מורי זכריה מתימן, קדוש, תורה, קבלה, צניעות. הבן נהיה חילוני מתל אביב, והנכד נהיה נציג ישראל באירוויזיון. למי שמבין על מי מדובר, כן? זה מה שקרה פה בתוך דור אחד. מורי זכריה הקדוש והטהור, תוך דור וחצי נהיה אנשים חסרי צלם אנוש. זה מה שקרה פה. זו האמת. אתם יודעים, מי שמכאן תימני, הוא יכול להגיד לכם, לעולם לא היה בתימן מחלל שבת עד היום. אחד אפילו. מעולם לא היה בתימן מחלל שבת. וחיו שם מאות אלפי יהודים, לא איזה אחד, שניים. היום אין הרבה כבר, אולי 200, 300. אבל אז היה קהילות שלמות בתימן. אפילו שבנו כאן את בית המקדש, הם נשארו בתימן. כולם היו דתיים, כולם היו חרדים. חיו לפי חוקי התורה, בפשטות, בצניעות, ועד שבאו לכאן התחילו לחלל שבת, אבל בתימן מעולם לא חילל אחד שבת. רק תראו, קהילה שלמה חיה לפי התורה. לא ידעו מה זה חילוני בכלל. לא היה את המודרניזציה של היום. תימני של היום, טלפון בכיס, מחשב, פייסבוק, זה לא בדיוק הימים שפעם היה בתימן, כן? עולם השתנה. אלה המכשירים שהרסו פה את האנשים, לאט לאט. הרסו את הנשמות. הרבה שהמראה הזאת שעבלו פה במהלך תקופת של הקמת המדינה, היה פה מתוכן ומרושע במיוחד. ודאי. זה לא מפתיע. הכל היה מתוכנן.
זה לא היה מקרי, זה היה מתוכנן. יש לפעמים דברים שהאונס גרם. רצו לעשות טוב, יצא רע. ויש דברים שתוכננו מראש. רצו לעשות כאן מדינה קומוניסטית נאורה. על תארת לנין וחבריו ורוסיה ופולין וכו'. והנה התוצאות של זה היום לנגד עינינו. אבל מצד שני, ברוך השם, יש היום הרבה תשובה וכו', ואנשים מתקרבים. יש נפילות ויש עליות. שאלה, באיזה צד אתה, על איזה עגלה קפצת? ביהדות אין כזה דבר לעמוד במקום. או שאתה בעלייה או שאתה בירידה. יושב בטל כמת דמי. מי שיושב סתם, יושב. מה, על הכיסא ליד הדלת של הבית שלו, יושב קצת, שואף קצת אוויר. מה עכשיו הוא? בירידה. אבל הוא לא עושה עבירות. אז הוא לא, סתם יושב נח. הוא לא עושה שום עבירה. הוא לא אוכל טרף, לא מדבר, לא מסתכל על דברים אסורים. מה אתה רוצה ממנו? השעה הזאת שהוא יושב כאן עכשיו, הוא יכל לגמור עוד איזה דף גמרא, עוד איזה 20 משניות. היה, הנשמה שלו הייתה עולה עוד אחוז בשמיים. אז עכשיו הוא ירד את האחוז הזה, חז וחלק. מה? אדם שלא הולך לעבודה, יש לו עכשיו $1,000 בבנק. גם מחר יהיה לו 1,000. הוא לא הפסיד, הוא לא עבד, לא הרוויח. אבל היה הולך, היה לו 1,100. זה כל ההבדל. מי שמבזבז את החיים, אין לך יותר אויב מהזמן. הזמן ממשיך לרוץ, הזמן לא מתחשב. עת שהרצון חושק, הזמן עושק. שמעתם פעם את המשפט הזה? מה שאנחנו רוצים ברצון, בסוף בא הזמן ואוכל את הכל. כמה תוכניות עשינו בחיים? רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. אומר לך משה רבנו, אחרי שתשמרו וכו' וכו', אז השם ישמור גם כן. ומה יהיה בעקבות זה? שימו לב רבותיי, אני קורא לכם מילים עברית פשוטה. לשון קודש במדרגה ברורה מאוד. ומה ההמשך? זה לא מלמדים כאן בבתי ספר את הילדים. שם, שפן קיבל נזלת, קופיקו, צ'יפופו, זה כן, אבל זה לא מלמדים. אם היו אומרים לילדים בבתי ספר פה, בוא תראה מה בורא עולם אמר עלינו. מה ההמשך? ואהבך וברכך וירבך וברך פרי בטנך. ופרי אדמתך, דגנך ותירושך ויצריך, זה שמן, חיטה, כל הברכות שבעולם. יהיה לידה, לא יהיה עקרות, לא יהיה מחלות, לא יהיה הפלות, לא יהיה את כל הכללות האלה שהתקללנו בהם. ויהיה לנו ברכה, לא מחבלים, לא דריסות, לא פיצוצים, לא שנאת חינם, לא אחד אוכל את השני חי, לא יהיה את כל זה. למה? אני אוהב אתכם. אז אני מברך אותך, אני איתכם, אני איתך. אם עכשיו אתה, יש לך קבוצת כדורגל, דוגמה. כולם חצי נכים. ופתאום בא מרדונה, בימים היפים שלו, והוא הצטרף לקבוצה. כולם מבינים שכל הקבוצה זה הוא, אנחנו סתם עמודי תאורה. קושי זזים, זה עם הקרס שלו, זה עם הרגל עקומה, זה בקושי זז. אבל הנה הוא כבר מנצח את כולם, לבד. זה הכל. זה להבדיל מיליון אלפי הבדלות, שהקדוש ברוך הוא נכנס בתוכנו, כל אחד עם הבעיות שלו, כולנו מתברכים בזכותו. אבל אם הוא יוצא מתוכנו, כל הביוב עולה על גדותיו. השם נכנס, כל הרע ברח. השם יצא, כל הרע עלה על גדותיו, אי אפשר לנשום. איפה זה כתוב? איפה זה כתוב? וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. והיה מחנך קדוש, תחיו בקדושה. צניעות, תתלבשו כמו בני אדם. לא סובל את הג'ינסים הקרועים האלה. לא סובל את כל החולצות המטופשות האלה, עם כל מיני סיסמאות של גויים מפריס. לא סובל את הקרבולות ואת הקרחות ואת התספורות ואת העגילים בכל פינה ופינה. לא סובל את זה. זה לא הדרך של בניי. הקעקועים האלה זה לא הדרך של עם ישראל. כתוב בתורה לא תהיה בך כתובת קעקע. יש עזרה על זה. זה עבירה מהתורה. הרי הרבה מאלה שעשו כאן קעקועים, אם היית מגיש להם לאכול חזיר, לא היו מוכנים. זה יותר גרוע קעקע. הרבה יותר גרוע מלאכול חזיר. אדם עושה נקודה קעקוע, נקודה קטנה בגודל של מחט, זה הרבה יותר גרוע מלאכול את כל החזיר שלם. חי. בלי לבשל אותו. חי, אוכל אותו עם העיניים ועם הלשון ועם האף שלו המגיל.
יותר גרוע לעשות קעקוע מלאכול ככה את החזיר או את הסוס. למה? איך אני יודע שזה יותר גרוע? זה העבירה מהתורה וזה העבירה מהתורה. אז איך אתה יודע שזה יותר גרוע? אדם יכול עכשיו לקחת חזיר, אוכל אותו בבית, ואף אחד לא ראה ולא שמע. בא עם הסלים, לא בדקו לו עכשיו בציציות מה הוא הביא לאכול, כן? עלה הביתה, בישל לו את החזיר, כל השבוע אוכל אותו. אדם הולך עכשיו עם קעקוע, יורד לחוף הים, של הדתיים. מוריד את החולצה, I love New York, על הגב שלו עכשיו. עכשיו כל בן אדם שהולך, מסתכל על הקעקוע, אומר, תראה את זה, כיפה, ציצית, תראה איזה קעקוע עשה, וזה צילם את אשתו, וזה את קריסטין, וזה אחד, השם, אני אוהב אותך, שמה ישראל. כל אחד והשטויות שנכנסו לו באותו יום בראש, זה עבירה שהיא נמשכת כל עוד אתה חי. ביום שעשית, עברת על איסור מהתורה שאסור לקעקע את הגוף. זה עבירה אחת מן התורה. לא תהיה בך כתובת קעקע, אסור לקעקע את הגוף. אסור לעשות שרטט, יש גם שריטות מסוימות שאסור. חייבים לשמור על הגוף כמו שהתקבל. אבל משהו מעניין יש כאן. העבירה עצמה של הקעקוע היא כלום, כלום, ביחס לחילול השם. הקעקוע עצמו זה כמו שאכלת פעם אחת חזיר, אותו דבר בערך, פלוס מינוס. אדם נכשל פעם אחת, אכל טרף, הלך אכל בשר באיזה חתונה, לא היה כשר, עבדו עליו. אכל טרף, לא שחיטה, הביאו את זה מעזה. אכל, חשב שזה בסדר, אכל, נכשל באיסור טרף. עשה קעקוע, אותו דבר, גם כן נכשל באיסור אחד מהתורה. אחרי שגמרת קעקוע, אין, הוא לא עושה מחר עוד אחד. פעם אחת, עשה עבירה, זהו. אבל עכשיו כל מי שרואה את זה, עוד עבירה. חילול השם. מסתכל על זה, דתי רואה את זה, אומר, תראה את זה כמו גוי. עוד עבירה נשלחה לו לחשבון. עוד איזה אחד רואה, וואו, תראה את זה מה עשה לעצמו. עוד אחד נכנס. עוד אחד, עוד אחד. אבל איזה עבירות? של חילול השם, הכי גרוע בתורה. מדור שביעי בגיהנום, הכי גרוע, עונשים הכי קשים על חילול השם. מה יעשה? תחשוב פעם הבאה לפני שאתה עושה שטויות. כל רחוב שני פה ראיתי עכשיו מכון לקעקועים. שאני גדלתי פה, לא היה בכל הארץ אחד כזה. היחידים שהיו עושים קעקועים זה בצורה חפרית, בינם לבין עצמם, לא היה כאלה חנויות עם שלטים, בלי בושה בכלל. ורק עבריינים גדולים היו עושים קעקועים. וזה בדרך כלל היה, אני שם פס על המשטרה או משהו כזה. היה להם כל מיני סקודים. לא היה כזה דבר שאדם נאור, אדם עם כבוד, היה מעיז לעשות כזה דבר. היום יש מישהו שמסתכל על זה כדבר בזוי? לא, התרגלו. עוד מעט המגיש לחדשות יעשה לך פה קעקוע. על המצח, ויבוא, יגיש מבט לחדשות. גם כבר התרגלו להכל היום. אין שום בעיה. למה? אין תורה, אין דרך ארץ, החוצפה תסגה. אומרת לך הגמרא, אנחנו נגיע למדרגה שפני הדור הוא כפני הכלב. למה? מה מיוחד בכלב? אם עכשיו אתה עובר ליד חזיר, תמה, חזיר תמה, הערבי אם נגע בחזיר הוא מתעלף. חנזיר. חנזיר, הוא מתעלף, רק אתה מראה לו חזיר, הוא מתעלף. אם עכשיו בן אדם עבר ליד חזיר, הכניס לו ביתה, מה החזיר עושה? הולך לפינה, בורח קצת, זהו. לא נובח, לא קופץ עליו, לא נושך אותו, שום דבר. חוזר לזלול. אם האדם דחף את החמור, גם החמור משמיע איזה יללה, נגמר. האדם דחף את הסוס, הסוס קפץ רגע, וגם כן ברח. נתת כף על הפרה, שום דבר. דחפת את הגמל, שום דבר. נתת סתירה לציפור, ברחה. כלב, אתה רק עובר לידו, רק הסתכלת עליו, שש שעות, על הגדר, נקרא אותך לגזרים. זה מה שהגמרא אמרה, אתם תהיו ככה, יותר גרועים מכלבים. אחד, אני אומנם מזדקן, אבל לא, עדיין אני עוד קצת זוכר, קצת טיפה.
בקיצור, כלב, מה עשיתי לך? מה עשיתי לך ככה עם היד? עברת ליד הגדר של השכן, עשית לו ככה, שש שעות, אתה כבר הלכת, התחתנת, חזרת, יש לך כבר ילד ועוד נובח. מה קרה? איזה נקמה, לא עוזב, נוקם ונותר, לא עוזב אותך, בכל מחיר עד שלא יחסל אותך הוא לא נרגע. זה האינטרנט היום. רק אדם הלך לאיזה מסעדה, 30 שנה הם בביזנס, מגישים אוכל טוב, משרתים את הלקוחות, איך קרתה פשלה. המלצר, אני יודע, אמר לו, תביא את זה well done, הביא לו את זה לא כל כך מבושל. מה אתה מביא לי, אני זה, שילמתי 100 דולר, מה הולך פה, מתעצבן, אדוני, נפצה אותך, הולך, כותב עליהם מגילה, מגילת העצמאות. גמר אותם, גמר להם את הביזנס. שם להם איזה, אני יודע מה, בכלל, מוסיף, משפץ, גומר אותם עד הסוף. הם יפסידו עכשיו מיליונים על טעות קטנה, בלי כוונה, של שתי דקות. אין בכלל פרופורציה, איזה רשעות. בכלל, מה הולך פה? תראו, מה הולך פה? אחד אוכל את השני חי. לא יאומן, מה שקורה, איזה כללות, בפייס, זה תרבות דיבור נוראית. בושה וחרפה שהידרדרנו לשפל הזה. בושה כזאת נוראית. אני לפעמים קורא איך הגויים מגיפים, ואיך הישראלים מגיבים, ואני מתבייש. אומר, אנחנו עם, בנים של הקדוש ברוך הוא, תראה איך נהפכנו, תראה איך אנשים מקללים, איך מקללים רבנים. הערבי לא מבין איך זה ייתכן כזה דבר, שהם מקללים את החכמים שלהם ככה. רק הערבי לא יודע שזה כללה שנכתבה לפני 2000 שנה על ידי חז"ל בגמרא. זה הוא לא יודע, כי קשה להאמין איך זה ייתכן כזה דבר. הגמרא אומרת, החוכמה, החוכמה היא תשרח בעיני הציבור. יראיכת ימאסו. מי שיש לו יראת שמיים, אוטומטית נהפך לאויב הציבור פה. לא סובלים אותו, חרדי, אוח. אתה מדבר עם בן אדם, הוא לא עונה לך. רואה אותך עם כיפה, לא עונה לך. לא יאומן, איזה עזות פנים. אתה מדבר עם נאצי בארצות הברית, עם צלבי קרס, עונה לך. מראה לך שהוא שונא אותך, אבל עונה לך. הוא מתבייש להתעלם ממך. אנחנו פה לאיירפורט, שאלתי איזה אחד שאלה, הסתכל עליי, לא עונה. יהודי. אולי נשמעתו הייתה אפילו בהר סיני, אולי הוא ערב רב, לא יודע. אולי הוא גוי, גם זה יכול לדעת. תדעו לכם רבותיי, אני אמרתי את זה אתמול בדרשה בירושלים, זה כואב, אבל אתם חייבים לדעת את זה. כולכם פה, אני רואה כמעט כולם פה צעירים. אבל גם מי שקצת יותר מבוגר צריך לדעת את זה למען ילדיו. מי שמחתן את ילדיו או מי שיחתן את עצמו, 100 פעמים תבדקו שהישראלי או הישראלית שאתם עומדים להתחתן איתם או לחתן את ילדיכם איתם, הם יהודים. כי יש סיכוי גבוה מאוד שהם בכלל לא יהודים. ואם אתה רוצה שהנכדים שלך יהיו יהודים וימשיכו את השושלת שלך, תבדוק 100 פעמים. כי 10,000 פה במדינה, בתקשורת, בטלוויזיה, בכדורגל, בבוהמה, ברחובות, בבית הכנסת, הם גויים. בגלל שהסבתא שלו הייתה גויה ואף אחד לא יודע מזה. והאימא שלו כבר נולדה פה והנכדה פה והיא ישראלית לכל דבר, והיא תביא לך 4 נכדים גויים והם לא הנכדים שלך. לא חלילה שיש לי משהו נגד הגויים. יש גויים הרבה הרבה יותר צדיקים מיהודים. אין בזה בכלל ספק. אנשים יותר טובים, אוהבי השם, חסידי אומות העולם, שומרים 7 מצוות בני נוח, זה ברור. אם היו צריכים להשוות בין איוב לאחאב, מי עדיף? או ירובעם, בטח שאיוב עדיף, הוא היה גוי איוב, אבל היה גוי צדיק. לא חסרים גויים צדיקים. אנחנו לא מדברים כאן עכשיו על גזענות או דברים בסגנון הזה, לא לטעות. אני רק מסביר, התורה אמרה, אתה חייב להתחתן עם העם שלך, חייב, זה לא בידך הבחירה, אתה חייב. אתה אוהב, לא אוהב, זה עוד עניין. זה הגזרה, אתה חייב. עם ישראל חייב להשתמר. לא שמענו בכל השם. אי אפשר לדעת מי יהודי. אף אחד פה בבית הכנסת היפה הזה היום לא יכול להרים את היד ולהגיד, אני ודאי, ודאי בוודאות יהודי. אף אחד. אתה לא יכול לדעת. בעיה קשה מאוד.
יש תימנים שלמשל עלו מתימן בלי שום תעודות, ויש אשכנזים שעלו מאשכנז שברחו מקומוניזם עם תעודות מזויפות, זאת אומרת, הדורות האלה הם... קודם כל אתה צודק, אבל לגבי תימנים, דווקא הם יש להם סיכוי הכי גבוה להיות יהודים. כי הם לא התערבבו עם הגויים. יש מקומות כגון הודו, רוסיה, שם היה נישואי תערובת ברמה גבוהה מאוד. היום נישואי התערובת הכי גרועים זה באירופה ובארצות הברית. מעל 70%. זאת אומרת, רוב היהודים באמריקה מתחתנים עם גויים. עוד 2, 3, 4 דורות, כולם יהיה להם שמות כגון לוי, כהן, רוזנפלד וכו', וכולם כמעט יהיו גויים. אצל הרפורמים כמעט כולם גויים, שתבין. כשאני דיברתי על מה שהיה 150 שנה לפני השואה, במקום להתרכז במסר, חיפשו לתפוס אותי בחוסר דיוק במספרים. תתמקד במסר, מה אתה עכשיו מתעסק בקטנות? העם שלנו נמק, שואה רוחנית, מיליונים, מיליונים איבדנו בנישואי תערובת בגלל שלא שמענו בכל השם, ואף אחד לא מדבר על זה. עד שכבר בא איזה אחד, שניים וצועקים, רבותיי, צריכים לעורר פה את הדור, לפני שלא יישאר זכר מהעם שלנו אחרי 3,300 שנה של ייסורים, האסון לא מעניין אף אחד. מעניין אותם מה הדתי אמר. על זה הם מוכנים להשקיע מיליונים כדי להרוג אותו ולהרוס אותו. אבל מה עם מה שקורה לעם? את מי זה מעניין? לא מזיז להם בכלל. יש מציאות היום, תראו, אני גדלתי פה, אני אמרתי לכם, כשאנחנו היינו ילדים, לא גדלנו בבני ברק או במאה שערים. אבל אם היינו באים אז להורים שלנו החילונים ואומרים להם אני רוצה להתחתן עם גויה, הם היו הורגים את עצמם מצער. והם בעצמם חיו כמו גויים, לא חיו כחרדים. אבל הם ידעו, די, זהו, איבדנו את היהדות, אז אנחנו כבר לא חלק מעם ישראל. של מה באנו לפה ונלחמנו וירושלים ו2,000 שנה של תפילות? אז הכל הלך. אז השושלת שלי נקטעה, הסבא שלי בעיראק או באיראן או בתימן שכולם מסרו נפש כדי להישאר יהודים, ואבא שלו ואבא שלו עד משה רבנו, הכל הלך לפח בגלל הבן שלי שלא אין לו גרם של שכל, שבשביל איזה תאווה שתיים שהכיר איזה גויה הוא מוכן למכור את כל השושלת שלנו ולהיות כזה עז פנים וכפוי טובה. למה? בשביל התענוגות שלו. פעם אני הזמינו אותי לסעודת ראש חודש בניו יורק, בבית של איזה גביר אחד. מתכנסים שם לסעודת ראש חודש. טוב. זה היה שיעור לנשים בלבד, והיה שם איזה אחד שהודיע לי מראש שהוא רוצה להביא את הבן שלו. הוא רוצה להביא את הבן שלו לדבר איתי. למה? הבן שלו יש לו חברה גויה. והאבא הוא בעל תשובה. הוא מאוד דואג שזה יתפתח לכדי חתונה, והבן היחיד שלו הלך. אז הוא רוצה שאני אדבר, ישכנע אותו, יסביר לו את חשיבות הדבר. טוב. אז הוא הביא את הבן שלו. ודיברנו ודיברנו ודיברנו. בסוף הוא אמר לי משפט אחד. מה הוא אמר לי? אל תדאג, כבוד הרב, אתה לא צריך להתאמץ. אני בחיים לא התחתן איתה. אז אמרתי לו, מה, הרבה דיברו כמוך והתחתנו ושכחו כבר מה אמרו, מה? תאווה, זה תאווה, זהו. אומר לי, לא, לא, אני לא יכול בחיים לעשות את זה לאבא שלי. אבא שלי כזה בן אדם טוב, תראה, הוא נהיה צדיק, הוא נהיה שומר מצוות. איך אני אוכל אחר כך כל החיים שלי לחיות בדעה שאני מצייר את אבא שלי? ילד אמריקאי, 20 ומשהו. אז אני אמרתי לו עוד משפט, אמרתי לו, קודם כל זה טוב מאוד שאתה חושב ככה, כי ככה בן אמיתי, ככה צריך לחשוב. אבל למה אתה לא חשבת קודם איך תצייר את האבא היותר חשוב שלך? זה אבא שלך פה, כל הכבוד שאתה מתחשב בו, רוב הילדים לא אכפת להם בכלל מההורים שלהם. יזרקו אותם לבית אבות ברגע בשביל $100. אני רואה את זה כל יום, באים אליי הורים באמריקה, בוכים לי, הבן שלי אשק אותי, חתם בשמי, לקח לי את הכל, השאיר אותי ברחוב. דברים שאי אפשר להאמין, כזה דבר. אתה לא, אתה מטלפן לבן אדם, אז פנים זה מחמאה בשבילו. חוצפה? זה רוצח בדם קר זה. אבא שלי, my father abused me. נהיה מודה היום. אבא שלו הכניס לו איזה סתירה שתיים בחיים, אבא שלי התעלל בי. כי פעם תפס אותו מזריק איזה סם ונתן לו איזה סתירה, אבא שלי מפלצת, מתעלל. מה עוד אבא שלך עשה? לא לקח אותי לדיסנילנד. כל הילדים בכיתה היו רק אני היחיד שהתביישתי.
זה נקרא היום התעללות. מתקשר למשטרה. זה מה שקורה היום. גדלים פה עשבים שוטים, ואחר כך מתפלים למה אנחנו נראים ככה. ושאתה בא אומר את זה לנוער, הוא בכלל חושב שאתה משוגע, נחתת מאיזה חלל. מה זה, מה הוא משוגע הזה? על מה הוא מדבר בכלל? ככה זה צריך להיות. וגם זה כללה בגמרא. הגמרא אמרה, בנים ילבינו פני זקנים, צעירים יתעללו בזקנים, יעשו מהם צחוק, בדיחות. כשאני הייתי ילד כאן, עלתה לאוטובוס אישה בהיריון, או זה זקן או זקנה, כל הצעירים החילונים באוטובוס עמדו. גברת, אדוני, בוא שב, בבקשה, תביא את הסלים. בן אדם היה רואה איזה שכנה עולה, לא היה מעליות בבניינים כמו היום. אז היה רואה איזה עכשיו איזה מבוגר או זה, בא עם סלים, כולם רצים, בואו נעזור לך, נעלה. ככה זה היה. אבל הכללה, אין מה לעשות, משיח בדרך. משלמים עכשיו את המחיר, לפני הסוף, לפני הסינון. אז מה כתוב שם? יראי חטא עם האסו. כל מי שיש לו עירת שמיים, אחד שמקפיד בכשרות, ההורים שלו שותים לו את הדם. פנאט, הרב הזה שטמטם אותך, אני אהרוג אותו, תגיד לי איפה הוא, פנאט, קיצוני, לא רוצה לאכול טרף, מה פשעתי? יש ספק על הבשר הזה. הבן אדם שמוכר אותו הוא לא שומר שבת, אין לו שום כבוד להשם. הוא מאכיל את עצמו בבשר פיגולים, אכפת לו ממני? במיוחד שזה עולה לו רבע מחיר מעזה, או עשירית המחיר. הוא אכפת לו ממני, את עצמו הוא מאכיל עכברים בתאילנד. אז אותי הוא יביא לי בשר שעולה פי ארבע בכשרות שלו, איך אני יכול לסמוך עליו? בגלל שהוא שם איזה שלט בחלון כשר? מה זה שתיר? אבל אנשים לא מבינים, מרוב בורות, כל מי שרק שומר על מצוות פשוטות שבתורה מצטייר כאיזה קיצוני פנאט. אדם שרוצה לשמור שבת כהלכתה כמו שצריך, 500 אויבים מסביבו, בני דודים, דודים, שכנים ורבנים מזויפים. אל תקשיב לו, יותר מדי קיצוני, זה לא הדרך, דרכי הדרכי נועם, מצאו כל מיני סיסמאות. תהיה כמוני, בלוף. זה לא רק בורות, זה גם שנאה, כי אותם דורות שבעצם גרמו את הכפירה הכי גדולה, שזה בעצם ההורים שלנו, ההסבות שלנו, פחות או יותר, אלה הדורות הבעייתים, הם עדיין חיים. כמו דור המדבר בעצם, שעד שהוא לא בעצם נגמר, או דורות שהיו אמורים להיכנס לארץ ישראל, לא יכלו בעצם להיפטר מאותם שאריות של חטא העגל. חטא המרגלים גם, סליחה. אז זאת אומרת שמה שקורה פה בעצם, אנחנו נמצאים בעצם באותו מצב. אותם אנשים שבעצם, אותם ילדים, אותם צעירים שכן רוצים לחזור בתשובה וכן רוצים, אז ההורים חוסמים. נכון. שהם חוסמים כי בעצם אותם שאריות שדחפו להם בכוח לתוך המוח, הם מתנגדים לזה, כי לא תהיה להם שליטה על הילדים, ברגע שלא תהיה להם שליטה על הילדים. יש כמה סיבות למה יש התנגדות גדולה לדת. אחת מהם אתה מנית. כפו על אנשים בכוח, והאנשים האלה היום יש להם בעיה פסיכולוגית לקבל את זה. אתמול היה לי בירושלים בחור מתוק מדבש, בן 16. התחיל לחזור בתשובה, אומר לי, אמא שלי תדע שבאתי לדרשה, אני גמור. אני לא אוכל להיכנס הביתה הלילה. אמא שלי הייתה חרדית בילדותה, נהייתה חילונית, היא לא יכולה לשמוע מילה על דת. למה? כי לא התנהגו אליה יפה בבית הספר. עכשיו בואו נצא מתוך הנחה שבאמת, באמת לא התנהגו אליה יפה. פשעו. המורים שלה, המורות שלה, נגיד שפשעו, אני לא מכיר מה הסיפור, אני אומר בואו נצא מתוך הנחה שבאמת פגעו בה. אז אני אמרתי לילד, תגיד לאמא שלך בשמי, אבא אחד היו לו שלושה ילדים. ילד אחד, ירד מן הדרך, נהיה פושע. הילד השני נהיה פושע. הילד השלישי בא לאבא, אומר אני הולך להיות פושע בגלל שמוישי ואבי נהיו פושעים. מי מתוך השלושה הוא הכי הרבה פושע? השלישי. מה אתה? בגלל שהוא פשע והוא פשע, אז אני גם יהיה. בגלל שהמורה שלך בישיבה לא התנהג אליך יפה, אז גם אתה עכשיו תמרוד בהשם? הוא עוד שלא יקבל, מה אתה דואג? כל אחד יקבל בסוף מה שמגיע לו. אבל איך זה מצדיק את זה שתהיה מחלל שבת? שתתחיל לאכול טרף ותאכל ביום כיפור ותאכל חמץ בפסח? מה שייך זה לזה? אם עכשיו איזה דתי בא וירק על איזה אחת ברחוב לא צנועה,
אז אני צריך להיות כמוהו? בגלל שגם לא יש כיפה? מה זה שייך בכלל? לא הבנתי. בתורה כתוב שאפשר לירוק על אנשים ברחוב? בתורה כתוב שמותר לגנוב? אז ראית אחד עם כיפה שגנב, זה מצדיק שגם אני אגנוב? ראית אחד אז פנים עם מידות מושחתות? זה מה שכתוב בתורה, הרי התורה הזהירה מהמידות האלה בלי סוף. אז גם אתה תהיה כמוהו? אני גם עוזב את הדעת. דתיים זה הכל ביזנס. הוא ראה שניים שלושה שרימו אותו בעסק, יאללה, קפץ גם הוא לבריכה. לא מבין מה הקשר. מי שיכול להסביר לי מה הקשר, אני לא מבין. אח של חניה נרקומן, אז גם אתה עכשיו תמרוד באבא, בגלל שאח גם נרקומן? גם אתה הולך לקנות מחטים עכשיו? מה זה שייך? תפקה על האח המסכן שאיבד את חייו, ותעזור לאבא, מה אתה הולך נגדו? נשאר לו אחד, גם אותו שהוא יאבד? 80-90% הלכו לעזאזל, אז ה-10-15% שנשארו גם הם יפלו לעזאזל בגלל שאחרים גם כן עשו? איזה מין תירוצים עלובים אלו. וכמעט אין אף אחד שפוצה פה. אי אפשר, אמרתי לכם, אי אפשר לומר מוסר. אי אפשר, אתה רק אומר מוסר, רוצים להרוג אותך. אנחנו פה בארץ, בימים אלה, התחלנו בעזרת השם שנצליח, מתקדמים בינתיים, פתחנו כאן ברמת בית שמש מרכז סיוע לבעלי תשובה. זה דבר שלא היה דוגמתו, לא היה עדיין כזה דבר, תתפלאו. זה דבר שהוא כל כך מתבקש ועד היום לא היה אותו. 30 שנה חוזרים יהודים בתשובה בכל העולם, בכמויות, ואף פעם לא היה מרכז תמיכה שכל היום עונה לטלפונים, אנשים מכל העולם מטלפנים, מספר, שלום, אני במשבר, אני התחלתי לשמור שבת, אין לי איפה להיות שבת, אני צריך תפילין, אין לי כסף לתפילין, איזה בית כנסת ללכת, איפה אתה גר, אני רוצה ללמוד עם מישהו, כל מקום שאני הולך מסתכלים עליי, אני לא יודע מה לעשות, תפנו אותי, תקשרו אותי, רב, מישהו, רבנית, לבחורה, שתלמד אותה, פרשת השבוע, איפה כדאי ללכת, איזה ספרים לקנות, איך מתפללים. מישהו צריך למד, לא? מה, מאיפה הוא ילמד? באצטדיון כדורגל הוא ילמד איך להיות צדיק? מישהו צריך להדריך אותו, לא? זה שהוא קיבל דיסקים, ברוך השם, חילקנו פה מיליון דיסקים, והרבה חזרו בתשובה, אתמול לבד מעל 40 באו אליי, מעל 40 אתמול, שבזכות הדיסקים של המיליון חזרו בתשובה שומרי שבת. הנה, כבר 40 ניצלו. כבר היה שווה, זהו, זה כבר השקעה ענקית. הנה עוד אחד פה. 42. אם נספור, ברוך השם, המספר יעלה יפה. אבל זה לא מספיק. זה שאדם מתחיל לשמור שבת ואוכל כשר, ופתאום הוא מבין שהכל מהשם, ויש לו אמונה, והוא יותר ישר, והוא מתחיל לעבוד על המידות, זה נפלא. אבל בורות... היא נשארת, היא לא מסתלקת סתם, צריך מישהו להוציא את הבורות הזאת, צריך מרכז תמיכה. יש אנשים מסכנים, הם בתוך סמים, הם חזרו בתשובה, הם התחילו לשמור מצוות, אבל עדיין יש לו בעיות, מי ידריך אותו? מי יקשר אותו? מי יסביר לו מה לעשות, איפה ללכת? כל מיני בעיות, לאו דווקא עניינים של דת, דברים של החיים, ייעוץ, אדם רוצה להתחתן, יש לו בחורה, יש בה מעלות, יש בה חסרונות. הוא מתלבט. הוא לא יודע אם זה כדאי או לא. למשל, היא בחורה מאוד טובה, היא נחמדה, היא יפה, היא אוהבת אותו, אבל יש לה פייסבוק עם 500 ידידים. זאת אומרת, הוא יהיה נשוי לה עם עוד 500 נספחים. אז הוא שואל עכשיו אם כדאי, כבוד הרב. הוא בחור בן 21, תמים, מסכן. מה? מה הוא יודע על נישואים? אם לא יהיה מרכז סמיכה, מישהו יפנה אותו לאיזה רב, שיפתח לו את העיניים, שיסביר לו מה זה יגרום לו בחיים? הרי המרכז סמיכה הזה יכול למנוע ממנו עוד שנתיים להיות עם שני ילדים גרוש, משלם מזונות, קבור לכל החיים. אותו דבר לבחורה. יש הרבה אנשים פה שעשו טעויות תמימות, בתמימות, הם לא מרוע. וגמרו רע מאוד. כמה פעמים אני זכיתי להציל אנשים מחורבן, ממש לחורבן, והם שמרו וניצלו ברגע האחרון, וכמה פעמים לא שמרו ונכנסו לחורבן. יש כאן איזה בחור צדיק, זה אחד הבחורים הכי צדיקים שהיו אצלנו בישיבה אי פעם, אם לא הכי צדיק מבחינת המידות, זה ודאי. אני זכיתי לקרב את הבן אדם הזה, יום אחד אמרו לי, ביום שישי אתה מוכן לקבל אורח חילוני לשבת? מי זה, מה זה, גר בברוקלין,
בבית שסדום ועמורה זה בני ברק לידו. תבינו על מה מדובר. בנים, בנות, בית, בושת, במלוא מובן המילה. אמנם זה מפחיד לקבל כזה בן אדם למשפחה חרדית לשבת, מצד שני הלב שלך אומר, מי יודע, אולי בשבת הזאת נציל את הנשמה שלו. אמרתי, בסדר, שלח אותו. פתאום אני רואה, הכפיל של אלוויס הגיע, שער ככה, פירות בננה עד לפה. כאשר עבדתי, עבדתי. שלום, נעים מאוד, שבת שלום, קח כיפה, שם כיפה, מכבד מסכן. טוב, מדברים, מדברים כל השבת דברי תורה, מוצאי שבת, הוא ככה אומר, אך, איזה שבת הייתה לי, אני באורות, טוב, חוזר עכשיו לבית. 11 בלילה, הגיע לברוקלין, שעתיים נסיעה, הוא מטלפן לי. 11 בלילה, מוצאי שבת. כבוד הרב, אתה לא מבין מה עושים לי פה. אני אומר לו, מה זה פה? איפה פה? בבית. הגעתי הביתה, אתה לא יודע מה עושים לי פה. כולם קפצו עליי, ויכוחים, פנאט, שטיפת מוח, תיזהר. אמרתי לה, אני לא מבין, מאיפה הם יודעים איפה היית? אומר לי, מה זאת אומרת? הם רואים את הכיפה. אמרתי לו, מה, לא הורדת את הכיפה אחרי שהלכת? אומר לי, איך אני יכול להוריד את הכיפה אחרי מה ששמעתי השבת הזאת? חזר לבית בושת עם הכיפה. קפצו עליו כולם, נבהלו. מה, בא לנו דוס להיות שוטר פה? אתה חייב לבוא לדבר איתם, אתה, אין ברירה. קיצור, הבחור הזה לא היה שעה עכשיו, הבאתי אותו לישיבה, ישב איזה שנתיים, שלוש, למד, צדיק. יום אחד, כבוד הרב, התאהבתי. מה, בחורה הזאת שהכנסת אותה למדרשייה? יצאתי איתה לשידוך, בדיוק מה שחיפשתי. אמרתי לה, תנחת, תנחת, תקח אוויר, תירגע. מהר, מהר אני בא לישיבה, אחת בלילה. מהר אני בא למגורים, ישבתי איתו במדרגות, לא יודע, שעה, שעתיים, שלוש. חננתי אליו, זה לא בשבילך המחורה הזאת. אתה לא מכיר אותה, אני יודע, היא חדשה, היא רק מתחילה עכשיו. אתה שלוש שנים פה, מוסר, גמרא, אתה במדרגות גבוהות. היא לא מתקרבת ל5% ממך, זה לא יחזיק מעמד, לא מדביקים פה אנשים לפי היופי ולפי הגוף או לפי רמת המשקל, זה לא עובד ככה, זה הכל קשר רוחני, אם הוא מתאים, הוא מתאים, אם לא זה אסון, זה לא בשבילך, לא, לא, כבוד הרב, אני השתגעתי פה, אני הייתי חילוני וזה, שלוש שנים לא נגעתי במחורה, אתם מכירים את הנאומים האלה, לא? אמרתי לו, תשמע, אני את שלי אמרתי, מה אני יכול לעשות, להרביץ לך? זה לא הזיווג שלך. התחתן איתה, לא עברה שנה, ילד, לברית של הילד שלו לא נתנו לו לבוא. לברית של הבן שלו לא היה. ומאז ועד היום חלפו להם שנים רבות, גם לבר מצווה של הילד הוא לא היה. והילד לא מכיר בכלל שזה אבא שלו אפילו. ויום אחד, הזמינו אותי לשבתון באיזשהו מקום בארץ. אני מדבר, נגמרה התפילה, אני יוצא לרחבת בית הכנסת, רואה איזה ילד, אז הוא היה בן 6-7 אני חושב, משחק שם בחוץ. פתאום הבן דודה שלי אומר לי, אתה יודע מי זה הילד הזה? אתה זוכר את ההוא שסיפרת עליו וזה, הבעל תשובה שהתגרש מהבחורה? זה הילד. ואתי התחלתי לדבר איתו, אמרתי, השתבח שמו, אפילו שגוזר גזרה, מרחם על הבן אדם. לפחות היא התחתנה עם מישהו אחר דתי, הוא מגדל אותו דתי. תאר לך שהייתה מתחתנת עם גוי. אז באתי אליו, אמרתי לו, יש לי בשורות מאוד טובות בשבילך. הוא לא יודע בכלל איפה הילד, כלום, מסתירים ממנו, אין לבן אדם גישה אליו. אמרתי לו, הילד דתי, שומר שבת, בישיבה, בבית ספר דתי. היה בוכה, הוא היה שמח. אחר כך השם זימן לו אישה צדקת, אבל צדקת, צדקת במדרגות, ובנה בית לתפארת, ועד היום 20 שנה לומד. ובסדר, היה צריך לעבור את התיקון הזה, אבל אם היה שומע לייעוץ, לא היה צריך לעבור את התיקון הזה. אדם מביא על עצמו אסונות בבחירות שלו. כתוב בתורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב,
את המוות ואת הרע ובחרת בחיים. אפשר לבחור במוות וברע, ואף אחד לא יעצור אותך, לא משמיים, לא מאף מקום, עד שאתה תביא את עצמך לבאר שחת. ככה זה העולם, אין מה לעשות. בחרת בדרך האמת, יעזרו לך. בחרת בשקר, עוזרים לך אותו דבר. ובסוף מגישים לך את החשבון. שלם. מה? מיליון דולר חוב. שלם. למה אבל נתתם לי? לא מתערבים בבחירה, אדוני, אתה בניסיון. כי מנסה השם אתכם. פסוקים בפרשה. שמעו טוב, אני אקרא לכם. פסוקים מהפרשה. למען ענותך, אני קשוח איתך. כבוד הרב, אל תהיה קשוח, פנאט, קיצוני. יותר מדי, לחץ. למען ענותך, מי מדבר? השם, זה תורת השם. למען ענותך, לנסותך. אני מנסה אותך בעינויים האלה. מחלות, בעיות, רווקות, מס הכנסה, צבא, טרור, חום, אין עבודה, אבטלה, מה לא, דיכאונות, חסר צרות? אם אבוא לפרט את רשימת הצרות שאני שומע כל חודש, הזמן יכלה והמה לא יכלו. כל פעם שחשבת ששמעת כבר את כל הטרגדיות האפשריות, בום, משהו שאפילו לא חלמת עליו בה. וזה רק מחמיר. אומר לך הקדוש ברוך הוא, למען ענותך, לנסותך. אני מנסה אותך. קיבלת עכשיו סתירה, תפס אותך שוטר, הכניסו אותך למאסר. עמדת להתחתן ברגע האחרון, מישהו הרס לך את השידוך. יש הרבה משברים בחיים. למה? לנסותך לדעת את אשר בלבבך. הלב שלך עכשיו במכונת אמת בשמיים, בוחנים אותו. תשמור מצוותיי אם לא. עדיין תישאר נאמן לי ותשמע בקולי, או רק שטוב לך אתה איתי. שנתתי לך איזה סתירה שתיים, אתה מיד יורק עליי ומפנה לי את הגב. זה הניסיון של החיים, רבותיי. כבוד הרב, מאז שחזרתי בתשובה, רק מכות נוחתים עליי. מה יהיה, כבוד הרב? אני חוטף רק מכות. הנה, אני אשמיע לכם הודעה מלפני שעה. שמעו בעצמכם, בואו נראה אם אני אמצא את זה. כל דקה הודעות כאלה מגיעות. מאז שחזרתי בתשובה, כבוד הרב, אני רק סובל. אני לא סוגר עסקאות. מה יהיה? הוא עכשיו יהיה דתי חודש, חודשיים, שלוש, הוא יהיה שותף של ביל גייטס. ככה הוא חשב. חלקים פרסים, לא? מה, כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא נותן שכר לצדיקים, זה אחד משלושה עשר עיקרים של התורה, לא? משפחה. שמעתם? אז ברוך השם, עכשיו הוא כבר עשה פגישה עם הרופא. ואמר, לא מספיק פעמיים. עוד קצת לנקות את האבונות. אבל אנשים לא למדו תורה. בגלל זה הם שואלים שאלות של גן ילדים. הנה, נקרא לכם מה שאמרתי לו. תראו, זה בפרשה שלנו, מחרותיים. תזכרו בזה בשבת. אומר, למען ענותך לנסותך לדעת את אשר בלבבך, תשמור מצוותיו, אם לא, ויענך. אני מענה אותך, הקדוש ברוך הוא אומר. כל זה זה ניסיון, תירגע. מה כתוב? למען הודיעך כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם. לא באת לאכול בעולם הזה רק. אם הייתי רוצה שתאכל ותהנה מהמסעדות ומהסטייקים, הייתי עושה אותך שימפנזה. הבאתי אותך בתור בן אדם, כי יש לזה תכלית. כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. מה שאני אמרתי בהר סיני, אלה החיים. לא הסטייק והלחם והלחמניה והשוקו. גם את זה צריכים, אם לא נמות, מה נעשה? אבל מה זה החיים האמיתיים? מה שיצא מהפה שלי בהר סיני. מה? אנוכי השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי. זה עשרת הדיברות. אלה שתי הדיברות שהשם אמר בכל רם. לא תישא את שם השם לשווא. אני לא חבר שלך. תלמד לנהוג בי בכבוד ובהירה. ומה הרביעי? שמור את יום השבת.
זה אות, אות אי ביני וביניכם. אתה רוצה להיות שייך אליי, להיות שייך לעם שלי? כרטיס הכניסה, המפתח, המפתחות להיות שייך לעם שלי, לפני כל דבר ודבר, שבת. אתה שומר שבת, נכנסת ליהדות. לא שומר שבת, הרי אתה גוי גמור לכל דבר. הלכה ושולחן ערוך, שבע פעמים זה חוזר. גם ברמב״ם, גם בגמרא, גם בזוהר, גם בתורה, גם על הקיר, בכל מקום, גם בשמיים. מחלל שבת בעיניי, זה 100% גוי. הוא נפטר, לא תקברו אותו בבית קברות יהודי. שימו גדר. אני לא מסכים שהוא יקבר עם יהודים. בושה יותר גדולה מזאת יש? זה האמת, אבל אני יודע שלא ידעתם את זה. וגם אם שמעתם את זה עכשיו ממני, כנראה שאתם גם כן לא מאמינים. אתם מחר תרוצו לשאול, מה זה נכון? מה, אני לא שומר את שבת, אז מה, שאני אפטר מן העולם, לא יקברו אותי ליד סבתא שלי? סבתא שלך שמרה שבת. אז היא במחלקה של שומרי שבת. ואת, מה נעשה? יעשו גדר, שימו אותה שמה. אין קוברים רשע אצל צדיק, הלכה בשולחן ארוך. אין קוברים רשע גדול אצל רשע קטן. אפילו יש מדרגות בין הרשעים. שמעתם כזה דבר? הוא יותר רשע ממנו, אל תקבור את הרשע הבינוני לידו. זה ביזיון. זה לא פייר לרשע הבינוני. תפריד ביניהם. הם הולכים שם, הנפש, חלק מהנשמה נשאר בקבר לנצח, עד תחיית המתים. בושה לצדיק שקבור לידו רשע. ואם קברו בטעות, מה זה להוציא גופה מהקבר, כבוד הרב? יש ביזיון יותר גדול מזה? אין מה לעשות, תוציא את האוויר. אי אפשר לקבור אותו לידו. יש איזה אחד באחת החסידיות בארצות הברית, גביר, נדוון, תרם 5 מיליון דולר לבניין שהם בנו. כל הבניין כמעט עלה, זה הסכום. כמעט את כל הסכום הוא תרם. היה לו תנאי. אני רוצה להיקבר ליד הרבה. יש את המחלקה של הרבה, ולידו אני רוצה להיקבר. זה התנאי, קחו 5 מיליון דולר. אמרו לו, בסדר, שקויח. אמרו לו, שקויח, שקויח, קויח, קויח. נקחו את 5 מיליון, נתנו לו חלקה ליד הרב. הרבי נפטר, אז הוא כבר שם. זה גם נפטר עכשיו. המשפחה שלו, תפתחו את הגדר. יש כזה גדר מגנה עם מפתחות. להיכנס לקבר של הרבי. מה פתאום? הגביר הזה בכלל לא צדיק. מה? לא שומר שבת, נשוי לגויה? מה פתאום ליד הרבי? יש ביזיון כזה גדול, נקבור אותו ליד האדמור? אבל הוא שילם, הוא תרם, נחזיר לו את 5 מיליון. לאט לאט בתשלומים, אין מה לעשות, עד ביאת משיח נגמור רבע מהחוב אולי. לא יכולים, מה נעשה? נלך נגד ההלכה? מלכתחילה היה טעות להבטיח לו כזה דבר, זה הונאה, זה פשיטה. מי שהבטיח לו, אני לא יודע מי הבטיח לו, אבל עכשיו לא יכולים, יש אמת, אין מה לעשות, השם אמר אסור. אם אכפת לכם מנשמתכם, מי כאן שמחלל שבת, או הורים שלו, או אחים שלו, תמסרו על זה נפש, נפש, יום ולילה, בדמעות, שאנשים מסביבכם, שאתם מכירים שהם מחללי שבת, לא יהיו מחללי שבת. תראו להם את הסרט שעשינו על שבת, קרוב למיליון צפיות יש לזה, אם לא יותר. מאות של אנשים פה בארץ התחילו לשמור שבת מהסרט הזה, שבת. תכניסו, הרב מזרחי שבת, זה יצא. סך הכל 30-40 דקות סרט. בן אדם אחד תפס יוזמה, אסף את כל הקטעים שדיברתי על שבת, שם הכל בסרט אחד, וזה עושה, מביא תוצאות. התחלתי להסביר על המרכז. המרכז הזה, יש כבר מקום ברמת בית שמש. משפצים אותו. גם את השלב הזה אנחנו בעזרת השם עברנו. עכשיו, בעזרת השם, מכניסים לשם בחורים ובחורות, בני תורה, ידענים, ושמו שם ציוד, ממוחשב, הכל. כל בן אדם שצריך תמיכה בדת, בין בזה בר מצווה לבן שלי, איזה תפילין לקנות, לוויה לו עלינו,
אזכרה, חג מגיע, סבתא שלי הגיעה מהונולולו, אני לא יודע איפה לשים אותה, דוד שלי כופר, רוצה לבוא אלינו עם האוטו בשבת, אשתי ככה, והבן שלי ככה, ומה מותר לי ככה, והשותף... אדם צריך תמיכה, כמו שאדם צריך רופא לגוף, לנשמה צריך רופא הרבה יותר מתוחכם, והרבה יותר ידען, שהרבה הרבה יותר נושאים לגבי הנשמה מאשר לגוף. בדרך כלל כל הביקורים אצל הרופא, אופטלגין, אקמול, אנטיביוטיקה. 99% מהביקורים. או זה, או זה, או זה, זהו. פה ושם יש ניתוחים גם. אבל אצל רב יש מיליוני נושאים. אין. מה בעניין הזה? בתפילין, בתלית, בזה, בריבית, ביזנס, שותפות, גנב לי, מותר לי. כל מיני דברים. מס הכנסה, זה... להצביע, בחירות, כל כך הרבה נושאים, צניעות, מותר לי ככה, חתונה של הדוד, אם אני לא אלך הוא ייפגע, הוא עזר לי, הוא הכניס אותי לישיבה, אבל הוא מתחתן עם גויה, מותר לי רק לבוא להגיד מזל טוב, מותר לי לבוא לחתונה מעורבת, אני רק ירד דקה, אני אצא, והוא מכריחים אותי, ואבא שלי לוחץ עליי, וזה כיבוד הורים, ואשתי אומרת, אם אתה תעשה ככה, אני מוכנה בשבילך לעשות ככה, שאלות קשות. מרכז לתמיכה בבעלי תשובה, כל אחד מכם יחזיק את הטלפון שלו עכשיו וישלח SMS או הודעת וואטסאפ עם השם שלו או האימייל שלו למספר הזה, ירשמו אתכם בסיסטם. כל פעם שיהיה לכם איזה בעיה לא עלינו, אתם צריכים שאלה, תשובה, תמיכה, עזרה, יש לכם כתובת. אני לא יכול לענות לעשרות אלפי אנשים כל יום, כן? יש מקום, המקום הזה נבנה ויגדל בעזרת השם. 058-513-2627. אני חוזר, 058-513-2627. עכשיו תשלחו הודעת וואטסאפ או אס-אמס, יכניסו אתכם לסיסטם ויתקשרו אליכם וירשמו אתכם כל מה שצריך וכו'. מה? אם אין הודעות, אני לא יודע, אין לי תשובה לשאלה הזאת. בעזרת השם, אולי בטלפון של מישהו אחר, אפשר לשלוח את הטלפון שלכם גם כן. טוב, יש לנו כאן עוד דבר. היום מתמזל מזלכם, באתם לפה, ואתם יכולים לקבל מתנה יפה מאוד. כידוע לכם, חילקנו הרבה הרבה דיסקים, אבל דיסקים, על כל דיסק יש 30 שעות של הרצאות, וזהו. עשינו על דיסק און קי, פלאש דרייב, קטנצ'יק, ומכניס את זה באוטו, יש קרוב ל-1,000 שעות, אם לא יותר, כל הסרטים וכל ההרצאות בעברית, של כל השנים, הכל בדיסק אחד, הוא מתחבר לטלפון, תראו איזה יופי, קטן, שיק חמוד, הוא מתחבר למחשב, לטלפון, תראו, יש לו חיבור לטלפון מצד אחד, יש לו חיבור USB למכונית, לטלפון, לטלוויזיה בבית, יהודים תורמים את זה, כל מי שאתם יודעים שיכול להתחזק, יש כאן מהתחל, מכל הרמות, מרמה א' עד רמה ת', מסודר לפי הסדר. הכל שלי. ומי שיודע לתת את זה לאנשים בתור מתנה, יכול לקבל את זה בחינם מתרומות של אנשים. אחר כך אפשר לקנות את זה גם כן במחיר של 70 ומשהו שקלים, שזה כלום, ויש פה 32 גיגה-בייט. זה שעות על גבי שעות רק להכניס לפה את החומר. יש פה, אני אומר לכם, אולי בסביבות 50 או 60 דיסקים מלאים של MP3 בתוך זה. וזה בגרושים, אנחנו אף פעם ברוך השם לא עשינו את זה למטרות ביזנס, הכל חילקנו פה בחינם מאז ומעולם. המטרה היא להציל יהודים, לא לעשות פרנסה פה. פרנסה השם ישלח למקום אחר. המטרה היא לקרב יהודים. כל מי שיכול, ייקח, הנה שחר שם היה נאמן שם מאחורה, תיקחו ממנו. ביציאה החוצה, גם תיקחו לחברים, לשכנים, לאחים, כדי שנציל עוד כמה נשמות על הדרך. אני רוצה רק לסיים שתי דקות, שלוש דקות אחרונות, עוד פסוק או שניים, כדי שנצא מפה עם הבנה גמורה על הפרשה שמתקרבת. וידעת עם לבבך, כי כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוקיך מייסרקה. כמו שאבא קשוח עם הבן שלו מתוך אהבה אליו, ככה אני לפעמים מצליף בך כדי להעיר אותך, כדי שלא חס וחלילה תובד לנצח. לכן, כשאתה מקבל סתירות, תשמח. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך.
לבלתי שמור מצוותיו. כבוד הרב, אני מסורתי. הייתי פעם דתי. קשה לי. בעבודה לא נותנים. אשתי לא מסכימה. מה אכפת לי מהדברים האלה? מה התירוצים העלובים האלה? יש עכשיו בורא לעולם? כן. הוא נותן לך חמצן? כן. הוא נותן לך מים וקיבה לאכל את המים ואת האוכל? כן. הוא ציווה עליך לעשות א', ב', ג', כן. אז מה ההתלבטות? לא הבנתי. ההתלבטות היא שהיום ההורים הם מאוד חלשים, והיום אתה לא יכול לעשות שום דבר כדי לחנך ילדים. ברגע שמישהו מקבל כפה מבורא עולם, שהוא לא רגיל לקבל את זה מההורים שלו, הוא לא יודע איך לאכול את זה, והוא ישר, איך אומרים, מתקפל. גם בזה צדקת. זה אחד הבעיות של הדור. דיברתי על זה בראשית הדרשה היום. אי אפשר להגיד לנוער מוסר, אי אפשר לחנך ילדים, אתה צודק. אפילו בישיבות יש כבר פורקן עול. אבל תדע לך שכל זה, זה במסגרת הכללה שתבוא לפני ביאת משיח. חז"ל אמרו את זה. פני הדור, הכוונה, כולל הדתיים, כפני הכלב. תראה את המחלוקות בבתי כנסת, מלחמות, מריבות, הבן של האדמו"ר הראשון נגד הבן השני, הדתי הזה נגד הדתי השני, החסיד נגד ההוא וההוא נגד ההיא. כולם נגד כולם, קנאה, רדיפת כבוד, פוליטיקה עלובה, אנשים של הכבוד שלהם מוכנים שמיליון יהודים ימותו, העיקר שהכבוד שלו לא ירד במילימטר, לא אכפת לו, אבל חורבן אתה זורע בעם, תוריד כבר את הגאווה הזאת, מספיק, שום מחיר, פגעת בי, אני ארמוס אותך עד הקבר, לא, אבל מה עם השם? אבל מה עם המסכנים? מה אכפת לו מהם בכלל? מתי כן היה אכפת לבן אדם? חוץ מהאגואיסטיות והאנוכיות. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תיזהר לך. איך אומרים בארץ? דיר בלק. שלא תתעיז לשכוח אותי. אם אתה תפסיק לשמור את מצוותיי ואת חוקותיי אשר אנוכי מצווך היום, בעיניי שכחת אותי. שכחת אותי? חס וחלילה, אני אשכח אותך. מה יקרה חס וחלילה אם השם ישכח אותנו? מה יהיה איתנו? מי אתה? לא מכיר. מה זה? אני משה כהן. לא מכיר. אבא שלי זה הרב, זה אברהם כהן, הכהן, הצדיק, המקובל, ראש המקובלים של בית אל. אותו מכירים טוב, ברוך השם, צדיק. נו, אני בן שלו. גם עשיו היה בן של יצחק. לא רק זה, ינזפו בו בבית דין של מעלה, איך אתה מעז להגיד את השם של אבא שלך פה? מה זה אבא שלי? מה? גידל אותי, מה? עשיתי לו קפה כל בוקר. שלא תעיז להגיד לשפתיים הטמאות שלך את הפה של אבא הצדיק שלך פה. כי אבא שלך עכשיו הוא ליד משה רבנו והרמב״ם ורבי שמעון בר יוחאי, ואתה הולך למקומות הכי מטונפים שיש. מה אתה מבייש את אבא שלך? מה אתה בכלל אומר שזה אבא שלך? ילד שירד מהדרך אמר לי באחד המקומות באמריקה, כבוד הרב, אני יכול להגיד לך מי אני, אבל תשמור את זה בסוד, שלא תגיד פה לאף אחד, אני הבן של הרב פלוני אלמוני. קיבלתי שוק, כמו גוי גמור. אומר לי, אני לא רוצה שאף אחד ידע. למה? לא רוצה לבייש את אבא שלי שיצא לו בן כמוני. אמרתי לו, לפחות קצת שכל עוד נשאר לך. יש כאלה הפוך, בא עם כל התחפושת שלו, אני הבן של ההוא וההוא, ואיזה טיפש, אתה מבייש אותם. יצא מהם פלגנת כמוך, זה בושה נוראית בשבילם. במיוחד שהם עלו לעולם האמת, ששם אין חוכמות. מראים, השטן מביא את הפלגמט הזה, מנפנף אותו ככה, בואו תראו מה יצא מהצדיק הזה. אתם רוצים לשים אותו ליד הרמב״ם? והמסכן הזה מת מבושה, ומה יעשה? כמו שהוא אמר, פירות באושים, כפירה, אפיקורסיות, אתרי אינטרנט שעושים צחוק מהתורה ומהרבנים, הורים שבעצמם אין להם זמן חוץ מעבודה וכסף ושטויות ללמד את הילדים שלהם תורה, חלק שמתקמצנים לא לשים אותם בישיבות טובות בגלל שזה עולה קצת כסף, חיי חומר ומותרות ותאוות, ואחר כך מתפעלים, כבוד הרב, איך יצאו לי כאלה ילדים. זה המציאות. מה שאתה מבשל, אתה אוכל. זה אתה
בישלת, מה אתה רוצה? אבל כבוד הרב, למה השם עשה לי את זה? השם לא עשה לך כלום. השם צילך על יד ימיניך. השם זה הצל שלך. עשית ככה, הוא גם עשה ככה. הורדת, הוריד. עשית ככה, הוא גם עשה ככה. הוא צל שלך, מראה. אותו דבר, מה? מה שאתה עושה, השם עושה לך, מה אתה רוצה? מידה כנגד מידה. וידעת כי לא בצדקתך השם אלוקיך נותן לך את הארץ הטובה הזאת לרשתה. לא מגיע לך לשבת בארץ הקודש. למה אתה פה? כי עם כשעורף אתה, לא מגיע לך. אז למה אתה פה? בגלל שנשבע השם לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. רק בגלל זה אתה פה. זהו. למה אנחנו פה? בזכות צהל? בזכות בן גוריון או הרצל? מי שחושב ככה, טוב, לפחות אל תקרא לעצמך דתי. השם הביא אותנו לכאן בזכות השבועה שנשבע לאברהם, ליצחק וליעקב, זהו. ובמקום אחר כתוב כי הגויים היו יותר רשעים מאיתנו. שיש לך שני פועלים. זה שבא, יש לו שני קעקועים והגיל אחד. וזה שעובד אצלך יש לו שבע. אז למה אתה מחליף? הוא פחות גרוע בעיניך. לא בגלל שהוא טוב. הוא גם בוש על החנות. אבל 50%. עם הלקוחות, איך שהוא נראה, אז הוא נראה פחות גרוע מזה. ביזנס ייצוגי. ביזנס ייצוגי. הוא רוצה אדם שנראה שמייצג את הביזנס בכבוד. לא בצדקתך וביושר לבבך אתה בא לרשת את ארצם. שלא תחשבו שמגיע לנו כלום, כלום. כי ברשעת הגויים האלה השם אלוקיך מורישם מפניך. אתה יורש את האדמה בגלל שהם חלאות יותר גדולות. בגלל זה אני מעיף אותם מפה ונותן לך את הארץ. אבל מה? אם תעצבן אותי, אני אזרוק אותך מפה. כי לי הארץ, פסוק מפורש, כי לא תימכר הארץ לצמיתות. אין לך פה אחוזת עולם. אתה פה אורח. כי אני החלטתי, לא הרמטכ"ל ולא ביבי. אני מחליט מי יחיה פה. מי יחיה ומי ימות ומי יגור בתל אביב ומי יגור בעזה. הכל תלוי בי. ואיך אני מחליט? לפי המעשים שלכם. אין לי איזה רולטה שאני מסובב ויצא מספר המזל. איציק רמת אביב. שמואל רמת שמואל. ואין כזה דבר. כל דבר מחושב כחוט השערה. יש אנשים אומרים, בזה נסיים, כבוד הרב, הכל יפה, התורה מאוד נחמדה, יש בה הרבה חוכמה. אבל תכלס, איפה באמת כתוב שיש עולם הבא? איפה, מאיפה אני יודע? אני עכשיו יהיה צדיק 80 שנה, בסוף אני אבוא, איך אומרים, אקבל את הבומבה של החיים. נכון? הנה פסוק מפורש. שמעו טוב. למען ענותך, למען נסותך, למה אני קשוח איתך? למה אני נותן לך ניסיונות? מה תכלית האיסורים? מה תכלית המצוות? מה תכלית השמירת שבת, נתינת הצדקה, לימוד התורה, העמל, התפילות, הצניעות בחום הזה ובלחות? מה התכלית של כל זה? מה, אני יושב בשמיים ונהנה לראות אתכם מזיעים וסובלים? מה התכלית של כל זה? חסר לי משהו? אני לא מושלם בלעדיכם? לא הייתי מושלם לפני שבראתי אתכם? חס ושלום. מה התכלית? התכלית היא להטיבך באחריתך. ביום שתמות, הטוב יתחיל. שהנשמה שלך תצא מהגוף, אני אביא אותך למקום ששם אני אטיב לך. אבל עד אז תעמוד במשימות. כי אם לא, תישאר ערום מכל. עם חשבון מינוס אינסופי, שיכאב לך מאוד מאוד לחסות את המינוס הזה. זה אני מבטיח לכם. אחרי קריאה של מאות של מאות של ספרים בנושא, אם זה בפשט ואם זה בקבלה. לא כדאי לכם להגיע לניסיון הזה. שאדם יגיע לבית דין של מעלה, ועכשיו הוא רואה חשבון שמתחיל מכאן עד סוף העולם. וצריכים לשלם על כל אחד ואחד, וזה כואב, כאב נורא. ולכן מי שחכם יתעורר היום, לא מחר. עוד הלילה, מחר שבת, זהו, מחר כבר הוא יתחיל לשמור שבת. לא שבת הבא, מחר. אין רשות עוד דקה להיות רשע.
עדיף, כתוב, תשמעו מה, מה אומרים חז"ל, עדיף שאדם יהיה כל 70 שנותיו שותה, שותה, בטט, פיגור, כולם צוחקים עליו ברחובות, הולך עם הסלים, כל הילדים רצים אחריו, תעשה ככה, תגיד ככה, יושן על הספסל, כל פעם שהוא מופיע כולם צוחקים, מקניטים אותו, בושה נוראית, מסכן, שותה. יש לו קצת כסף, מחלק, הוא לא מבין, לא יודע מה טוב, מה רע. ילדים, ילדים לפעמים יכולים להיות אכזרים, לא בכוונה לפעמים, אבל זה מציאות. עדיף שיהיה המסכן הזה שהולך עם הסלים ולא יתרחץ שנתיים ככה וכולם צוחקים עליו 70 שנה ולא יהיה רשע שעה אחת בחייו לפני הקדוש ברוך הוא. רשע? מה זה רשע? לא אכזר, רוצח, אגרסיבי ואלים, לא. רשע מתגלח בתער, זהו, אוכל במסעדה לא כשרה, אוכל פיצה בפסח, מאוד אומני, אוף איזה אדם אומני, ראש ממשלת ישראל, מה עשה? אכל שרימס, אבל מה, רצח מישהו? מדבר, מתנסח יפה, שופט בבגץ, תואר ראשון, שני, שלישי, הרוורד, פרופסור, כותב ספרים, עורכי דין, תלמידים, מה עושה? מחלל שבת. זהו, נוסע במכונית. רשע. שעה בחיים! עדיף חיה להיות המסכן הזה. כשאנחנו היינו ילדים, היה איזה אחד כזה מסכן שהיה פתאום הופיע. זוכר אותו? יש לי פה חבר ילדות. שאלו אותו מי זה. היה, אני לא יודע אם הוא חי אותו אחד. אז הוא היה, לא יודע, בן 30. אנחנו היינו ילדים, הוא היה מופיע כל יום. איך שהיה מופיע, עשרות ילדים בשכונה היו רצים אליו. תעשה ככה, תגיד ככה, לא רוצה לפרט מה היו עושים לו מסכן. כל פעם שאני קורא את החז"ל הזה, אני נזכר באותו מסכן, שהוא עדיף עלינו. כי אנחנו ודאי היינו רשעים לפחות פעם אחת, שעה בחיים. נכון? שעה בחיים ודאי היינו רשעים. הוא כבר עדיף עלינו. כי הוא לא נענש בשמיים. הוא מגיע לשמיים, אין לו גיהנום בכלל. כי הוא שותה, שותה פטור ממצוות. שותים, הם צוחקים, מדברים עם עצמם, הם לא מרגישים כלום. אני מכיר אחת כזאת שהייתה חיה בסמרטוטים, הייתי בא לשם, הייתי רואה איך היא חיה. היה לה נקודות כאלה שחורות, פטריות כאלה שגודל בפה, וכל היום הייתה שרה וצוחקת. אנשים עם מיליונים, עם הצלחות, עם קריירות, בוכים ואוכלים את הלב וחיים על כדורים נגד דיכאונות. וההומלסית הזאת, איזה יופי, איזה שמש. אוכלת בשבת, או טרף, מבשלת, אין לה דין, אין לה עונש בכלל. כולם רחמים עליה, והיא צוחקת על כולנו בריבוע. עולם הפוך. תראו מה זה, רבותיי. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אני בניתי את עצמי בעשר אצבעותיי, כבוד הרב. אם לא הייתי הולך לאוניברסיטה, היה לי את הבית הזה באפקה? כמה אנשים היו איתך באוניברסיטה והם גרים בפח זבל? כמה? בואו תראו כמה סטודנטים לשעבר אין להם מה לאכול. אני בארצות הברית, יש איזה ישראלי אחד, אין אוניברסיטה שלא היה בה. בוגר האוניברסיטאות הכי טובות בעולם. מומחה אדיר לביזנס, למחשבים. אני הייתי צריך להלוות לו כסף, לקנות לול ועגלה לתינוק שלו, כי 3 שנים לא מצא עבודה. למה? כל מקום שהוא בא אמרו לו, you overqualified. אתם מבינים מה זה you overqualified? אתה יותר מדי מבריק וגאון בשביל העבודה הזאת. במילים אחרות, אני יעסיק אותך. עוד 6 חודשים יפטרו אותי ואתה תהיה במקומי. אתה איום עליי. זה לא בשבילך עבודה, זה עבודה לטמבלים. אתה תלך לחברה רצינית. 3 שנים. אחר כך הוא מצא עבודה ועשה הרבה כסף, ועכשיו עוד פעם חזר להיות מובטל. אבל היה לו כמה שנים טובות. אבל זה המציאות. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. הכל בזכותי, מי זה השם? וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל.
כל ההצלחה שלך זה הכל ממני. ומה? תשמעו טוב, רבותיי, קורא לכם פסוקים מפורשים, לא פרשנות. פסוקים מהתורה. תורה שנפתח מחרתיים ככה בשבת, שם זה כתוב. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מימך? מה אני כבר מבקש ממכם, ריבונו של עולם? מה ביקשתי ממכם? כי אם, מה זה כי אם? רק דבר אחד פעוט, קטנצ'יק. מה? כי אם להיראה את השם, תפחד ממני, תעשה חשבון. לא היינו ביחד בתירונות. אנחנו לא אכלנו מאותו המסטינג עדיין, עם כל הכבוד. אני בראתי אותך, אני מחיה אותך, ואני אחליט איפה תהיה לנצח נצחים. אז הגיע הזמן שתתחיל לראות מני, ותפסיק לשמוע בכל אותם טיפשים שאומרים לך, הכל מאהבה. עזוב אותך מפחד ומהפחדות. טיפש מי שמדבר ככה, חסר שכל. אין פעולה בחיים של האדם שהוא עושה ללא פחד. נסיעה בכביש, פחד. משטרה, חגורה, תאונה, טרור, רואה ערבי עולה לאוטובוס, פחד. מגיע לרופא לבדיקה שגרתית, פחד. עומד להתחתן, רועד מפחד. ילד מכניס אותו לישיבה או לבית ספר, פחד מוות. מחר יש בחינה לבת שלו, אלא תהיה דוקטורית או לא, כל הלילה הוא לא יושן. פיצוצים, רעשים, שכן פסיכופת עבר לשכונה, כל דבר זה פחד. ללכת ברחוב זה פחד. לקום בבוקר פחד, לעשן ולהשתעל פחד, כאבי ראש פחד, כל דבר פחד, כאבים בבטן, וואי וואי, אולי עוד פעם המחלה עכשיו, אולי זה חזר, הבוס נתן לו איזה מבט עצבני, שבועיים הוא לא יושן מלחץ, הקליינט עוד לא התקשר, אמר תוך יומיים אני חוזר אליך, עבר שבוע, פחד, אשתו עושה פרצוף, פחד, הוא עובר ליד אשתו, היא הפכה את הטלפון, פחד. מהר היא סגרה את המחשב, שבועיים הוא לא יושן. וואי וואי וואי, כל היום זאת בפייסבוק. פחד, כבוד הרב. פעם בא לי איזה אחד, אומר לי, כבוד הרב, אני חושב שאשתי בוגדת בי. אמרתי לו, מה הביא אותך למסקנה הזאת? גילית איזה משהו רציני, ככה אמיתי? אומר, בדקתי, חקרתי, לא מצאתי כלום. אז מה בכל זאת גורם לך לחשוב? אומר, אני אסביר לך. אנחנו התחתנו 6 חודשים ראשונים, ירח דבש. גן עדן עלי אדמות. Honey, darling, I love you, miss you. Honey, darling, how are you? How's your day? No. פתאום, תפנית חדה. אני מתקרב אליה, עושה ככה. נכנסים לישון בלילה, שמה שמיכה, בורחת. בואי נהיה... כאב ראש, לא מרגישה טוב, היה לי יום קשה, כל יום תירוץ חדש, משהו פה חשוד, שמע, זה לא פתאום ככה תפנית 180 מעל. אמרתי לו, תשמע חביבי, תשמע טוב, אבל כנראה שאתה אמרת על אשתך שהיא השמינה, נכון? מסתכל עליי, מה זה, הוא לא חלם לכזאת תשובה. הוא אומר, נכון, היא באמת השמינה. ואמרת עליי את זה? הוא אומר, כן. אמרתי לו, הניסויים שלך נגמרו, גמרנו. עכשיו 20 שנה ייקח לך להחזיר לה את הביטחון. זהו זה, איבדה את הביטחון להיות לידך, ולא זה היא דוחה אותך, טיפש. אם היית לומד תורה, היית יודע שעדיף למות מלאשר להגיד לי אשתך ישמנת. ויש דבר עוד יותר גרוע מישמנת. תלמדי מאחותי איך עושים תחמין. או מאמא שלי. מלחמת עולם שלישית פרצה בזה הרגע. יש דברים שלא עושים. מי שבור, איך אומרים בצבא? יש כמה משפטים מהצבא שהייתי יכול להכניס אותם ככה, להחליק אותם לתוך הפרקי אבות. אחד, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. עוד אומרים את זה בצבא? כן? אחרי 30 שנה עדיין אומרים את זה. אז אמרתי לכם, זה אפשר להכניס בפרקי אבות. ויש עוד משפט חילוני, גם כן אפשר להכניס אותו בפרקי אבות. יפה, צוחק מי שצוחק אחרון, צחק באמצע, צחק עכשיו בהתחלה, נראה בסוף מי יצחק, השומר מצוות או איציק משנקין, בסוף נראה מי יצחק.
יש איזה אחד איציק, אומר לי, אני מתחנן אליך, אני אשלם אליך כסף, תחליף מה את השם הזה, הרגת אותי. מה, אתה לא יכול לקחת איזה שם אחר? ויש לי איזה חבר אחד, הוא סורי חלבי, הוא בן 70, נראה טוב, טייקון של נדלן בברוקלין. פעם אני אמרתי, בן אדם כבר בן 70, זקן, ומחרת הוא אמר לי, אני חייב ללכת איתך לארוחת ערב, דחוף. אנחנו יושבים, אוכלים ככה לפני הדרשה, אומר לי, אני יכול לבקש ממך טובה, אתה הרקת אותי השבוע, אני שם דיסק שלך באוטו, פתאום אני שומע, בן אדם בן 70, זקן, אני בן 70, אני מרגיש נער. למה אתה עושה אותי זקן? אמרתי, טוב, מאז אני כבר התחלתי להגיד בן 80. בגללו, כל פעם שאני בא להגיד בן 70, אני נזכר בו. ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מאימך, כי אם להיראה את השם אלוקיך ללכת בכל דרכיו, להיראה את השם קודם לכל, שימו לב, יראה, ללכת בכל דרכיו, לא רק מה שנוח לך, לא רק מה שמובן לך.